ערב טוב, השיעור הזה יהיה אלוהי נשמת נורית בת איישה. כן, רק זה, נכון? וגם גת עד לשלומי, לאלוהי נשמת אורלי בת אסתר ושלום בן מסעודה. כן. טוב, הצלחתי להגיע לקצה של המדינה פה בשלומי. שבו משל זה מרכז הארץ, לא? כן, אם נגיע עד דמשק, זה יהיה מרכז הארץ פה. אז אם ככה זה השקעה טובה פה, לקנות נדלן. ביארית יהיה מרכז שלומי. נחמד פה. יורד פה שלג? לא, כמעט. 4 שעות לוקח להגיע לפה מרחובות. אם זה היה באמריקה, זה היה 1:15. כבישים פתוחים. אין לך רמזורים בנסיעה כזאת. כמו פה, עוצר ועוד פקק ועוד פקק ועוד פקק. מייאשים לאנשים את החיים. טוב, מה יעשו? צריכים לתת 53 מיליארד לאחים המוסלמים. לא נשאר כסף לעשות כבישים. ו-12 מיליון לחתולים. מה נעשה? זה המדינה, שם יעזור לנו. טוב, איך אומרים? גם זה מעט השם. באמת, אם כבר דיברנו על זה, רואים שהקדוש ברוך הוא מעניש אותנו עונש קולקטיבי. הרי לא כל המדינה ערב רב, לא כולם שונאי השם, לא כולם שמאל, לא כולם שונאי תורה. אבל כולם נענשים. כל המדינה נענשת עכשיו. אז למה החרדים נענשים? למה הדתיים נענשים? למה המסורתיים נענשים? האם בתורה יש כזה דבר עונש קולקטיבי? הרי כתוב בתורה לא יומתו אבות על בנים ובנים על אבות. איש בחטאו יומת. ככה כתוב, כל אדם אחראי למעשיו. אז למה כולם נענשים? מצד שני אנחנו רואים דברים שלכאורה סותרים זה את זה. בדיוק ראיתי פה דבר יפה על העניין הזה של עונש קולקטיבי. כשאנחנו היינו ילדים, אם תלמיד אחד עשה משהו ואף אחד בכיתה לא רצה להלשין, מה היה עושה המורה? מורה חילוני, מה היה עושה? אם תוך חצי שעה לא תגידו לי מי עשה, כולכם נענשים. זאת אומרת, מי שלא רוצה להיות מלשן, יענש. ומה היה קורה? תמיד היה קם איזה מלשן והולך לוחש לו מזה. זה נראה שזה עובד עונש קולקטיבי. מצד שני, מה? יודעים, פה בארץ יש כזה דבר, קו של רשות המיסים. אתם יודעים מה קוראים לזה? מלשינון. מלשינון. מה זה מלשינון? הופכים אותך למפלצת פה, בראשות הממשלה. הממשלה אומרת, תלשין לנו על אנשים שמעלימים מס, וניתן לך 10% ממה שנתפוס מהם. זאת אומרת, במקום לאחד בין האנשים, עושים ביניהם עוד יותר שנאה. שילשינו אחד על השני, ומשפחות יישברו. מה אכפת להם מהאנשים? כל כך רעבים ללחם, שהם מוכנים לשחוט פה את כולם. ולא רק זה, אמר לי השבת באיזה סמינר שהיינו בשבת בירושלים, אומר לי, אני צריך ישועה, תן לי ברכה, קרוב ל-40, חרדי, אמרתי לו, מה? אומר לי, אני מתנהל נגדי משפט של רשות המיסים. אמרתי לו, נו, אומר, השופט עומד לגזור את הגזר דין בקרוב. מה מדובר? אומר לי, אתה יודע כמה הם מבקשים ממני? ניתן לכם 3 ניחושים. כמה רשות המיסים דורשת מאזרח חרדי במדינת ישראל לשלם? הם טוענים שהוא חייב להם. נו, תזרקו מספר. 5 מיליון. 5 מיליון, ניחוש ראשון. בסוף אני אגיד לכם מי צדק, נו. 15. 15 מיליון. נו, ניחוש שלישי. מיליון. 40 מיליון. 40 מיליון, אז לשיטתם הוא הרוויח 120 מיליון. אומר לי, אתה מבין מה מדובר פה?
כל החיים שלי לא הרווחתי כזה סכום. אני אומר לו, אז איך זה? מה, סתם זורקים מספר? הוא אומר, בדיוק. מרביצים עליך מספר ובאים עליך. זהו זה. מאפיה איטלקית בחסות ממשלת ישראל. אומר, השופט אמר להם, אני לא זכור לי מאז היותי שופט, מישהו במדינה הזאת שצריך לשלם כזה סכום של מיסים, סכום כזה. לא, אתם בטוחים שזה הסכום? כן, זה מה שהם רוצים. לך עכשיו תווכח איתם. בתורה, זה הבעיה, שבונים מדינה שהכל פה הפוך מהתורה, יש פה חורבן מהיום הראשון ורק הולך וגדל. סלט, סקנדל, רשעות, סדום ועמורה, הכל פה. בתורה כתוב, המוציא מחברו עליו הראיה. אתה טוען שפלוני חייב לך כסף? כרגע הוא בחזקת חף מפשע, לא הוכח כלום, נכון? אתה רוצה להוציא ממנו כסף? תביא את הראיות, תביא עדים, תביא צ'ק שחזר, תביא ראיות שסיפקת סחורה, תביא איזה הסכם חתום, תביא ראיה. אין לך ראיה, נגיד שבאמת הוא חייב לך, אבל אין שום ראיה, אכלת אותה. מה אתה נותן למישהו כסף בארבע עיניים? זה נגד התורה, התורה אומרת שחייבים שני עדים, עדים כשרים, אנשים שומרי שבת, אי אפשר לסמוך על כל אחד. אנשים שיש להם יראת שמיים, שני עדים שראו. אם נתת בלי עדים, אתה אשם. מה זאת אומרת אתה אשם? לפני עיוור לא תיתן מכשול. למה אתה מכשיל יהודי? אני מכשיל אותו? אני נותן לו כסף הלוואה ואני מכשיל אותו? כן. אתה לא יודע שלאנשים יש יצר הרע לגנוב ולרמות ולא להחזיר? זה הרי יצר הרע של כל העולם. על כל 100 איש, 95 יש להם את היצר הרע, לא כולם אמנם גנבים ורמאים, אבל יש, רוב העולם הם כאלה, במיוחד בדור הזה. אז מה אתה נותן לאדם שהוא פוטנציאל להיות גנב בשנייה? כסף בלי עדים. הרי רק בגלל זה הוא קיבל יצר הרע, לא להחזיר. אם היה יודע שיש הסכמים ועיקולים ועדים, אז הוא לא היה גונב, כי הוא ידע שאולי היה יוצא מזה, מהעניין הזה. עכשיו שהוא יודע שאין מי שישמור, זה כמו גנב שמגיע לסופרמרקט, הוא מסתכל אם יש מצלמות או לא. אם אין מצלמות, הוא גונב. אם יש מצלמות, הוא מתאפק. למה? לא שהוא צדיק. הנה, הפעם הוא לא גנב. הוא כן גנב. רק הוא לא יכל לגנוב, אבל הוא מבחינתו כן רצה לגנוב. זה מה שאמרתי לאיזו אישה אחת שכתבה אתמול הודעה, בחורה צעירה, בכלל לא עשירה. בכלל. היא הולכת לאיזה עסק, לצורך העניין, אני אשנה קצת הפרטים, בואו נגיד שזה מסעדה, זה לא מסעדה, אבל נגיד לצורך העניין, זה אותו עיקרון. היא הולכת נגיד לאכול באיזה מסעדה, ובעלי המסעדה נקלעו לקשיים. אין ביזנס, הרבה אנשים אכלו אותה חזק עם הקורונה הזאת, ומצב גם ככה קשה. אז בעלי העסק אמרו לאישה הזאת, אנחנו צריכים דחוף הלוואה 35,000 שקל. לא סכום קטן, במיוחד לאחת שהיא אפילו לא עשירה, היא סתם עובדת, שכירה. אז היא שואלת אותי איך מבחינה הלכתית היא יכולה לתת להם את הכסף. אז אני אמרתי לה, מי אמר לך שאת צריכה לתת להם את הכסף? אז היא אמרה, שמעתי איזה רב שדיבר על המצווה הגדולה להלוות. שמישהו צריך כסף, זה מצווה להלוות. זאת אומרת, אתה יכול לתת לו צדקה, אבל אם אתה מלווה לו, כביכול הוא לא מתבייש, כי הוא צריך להחזיר. זה רק עזרה קטנה יחסית. לא כמו שנתן למישהו צדקה נדבה, הוא מתבייש. אז יש מצווה באמת להלוות. אז אני אמרתי לה, זה נכון, יש מצווה להלוות. להלוות 500 שקל, 200 שקל, לאנשים שמכירים. שיודעים שיחזירו לאדם זר מלווים 35,000 שקל שאת בעצמך בקושי יש לך כסף? איפה יש כזה דבר? זה שטות הרי. הרי היום חזקה שאנשים לא מחזירים. נער הייתי גם זקנתי 26 שנה אני מתעסק עם ציבור. כל ההלוואות והעסקאות שראיתי 80% מהפעמים אנשים לא מחזירים את מה שהם לובים. היחידים שהם מחזירים זה בנקים שמעקלים להם את הבית, או מיסים, או כאלה שבשנייה מקפיאים להם את החשבון, אין לך כוח להתמודד איתם.
אבל החברים הכי טובים שלהם הם לא מחזירים. וזה לא משנה אם יש לו זקן או כיפה או פאות או שזה סתם חילוני, זה לא משנה. אנשים יש להם יצר הרע לא להחזיר, ולדור הזה אין יראת שמיים. כמעט לאף אחד אין יראת שמיים. אף אחד לא פוחד מהשם. כולם רק פוחדים מה אני אפסיד בעולם הזה. הוא יתבע אותי, לא יתבע אותי, הוא ישלח לי מאפיה. אם ישלחו לו מאפיה, הוא ישלם. אבל אתה רוצה לדרדר לכזה שפל? לשלוח עבריינים, לאסוף מה שחייבים לך, להגיע לרמה של יותר גרוע מגוי? אז מה המציאות? חזקה שלא מחזירים. אני כמה פעמים קרה לי שבאו לי אנשים, אמרו לי, אתה יכול להלוות לי כך וכך? אמרתי, לא, עזוב, קח $1,000 מתנה, עזוב אותי. עדיף לי כבר עכשיו לתת לך, כי אני יודע שאני לא אראה את ה-10 חזרה. קח עכשיו מתנה 1,000, עזוב אותי. ככה במילים האלה. למה, למה? לא, אני אחזיר. כן, אתה באמת רוצה להחזיר. אבל כשיגיע הזמן, חזקה שלא תחזיר. חזקה שלא מחזירים. כל החזקות שהיו בזמן התורה לצערנו כמעט כולם השתנו. למשל, הגמרא אומרת, בנות ישראל כשרות. אין אחת שתעיז להגיע לחתונה לא בתולה. אפשר להגיד את זה היום לצערנו הרב. בזמן חז"ל היה מחלל שבת? חזקה שכל היהודים שומרי שבת. מה היום? חזקה שכולם מחלל לשבת. בזמן חז"ל היה איזה הומו בארץ? חזקה שכולם היו כשרים, לא היה כזה דבר. היום אפשר להגיד כזה דבר? היום כל בן אדם שני הוא חשוד. בקיצור, כל החזקות הכשרות שהיו פעם, לצערנו הרב התמוטטו. זה לא מצחיק, זה מאוד עצוב. זה מראה לאיזה באר שחת הידרדרנו. שדברים שהיו פשוטים לחז"ל, כבר אי אפשר לומר אותם היום. אם חז"ל היו מתעוררים היום אחרי 2,000 שנה, וחיים פה שבוע במדינה, היו מבקשים לגנוז את התלמוד, או לכל הפחות לשפץ אותו מאלף עטף. כל הדברים שהם כתבו שם, חזקות, עם ישראל, גויים, זה, הכל היו צריכים לשפץ. העולם כל כך נחרב, שהם היו מרגישים מגוחך. אתן לכם דוגמה. כולם יודעים שבראש השנה יש מצווה חשובה לתקוע בשופר. נכון? יום תרועה יהיה לכם, תקעתם בשופר, כן. אז מה קורה עכשיו שראש השנה נופל בשבת? באים חכמים מהתורה, צריך לתקוע בשבת. לתקוע בשופר זה לא מלאכה, זה לא איסור בשבת, לתקוע בשופר. רק מה הבעיה? לטלטל את השופר ברשות הרבים, נגיד מהבית להגיע לבית הכנסת, זה בעיה. אז מה עושים? שמים את השופר יום שישי בבית כנסת, שמגיעים למנחה של ערב שבת, ומחר בבוקר, שבת בבוקר, ראש השנה, יתקעו בשופר. באים החכמים ואומרים, אי אפשר כזה דבר, זה סיכון עצום. אנחנו חייבים לעשות תקנה שאם ראש השנה נופל בשבת, אנחנו מבטלים מצוות שופר. מבטלים מצוות שופר, זה כל הראש השנה. היתקע שופר בעיר והעם לא יחרד? מה זה שופר? אורו ישנים משנתכם, שופר שמשפר את מעשיהם של בני האדם. לכן זה נקרא שופר. וגם השופר מעורר רחמים על עם ישראל, שזה שופרו של אלו של אברהם אבינו, כן? זאת אומרת, לא סתם קוראים בראש השנה את אברהם, והשם פקד את שרה, והיא אחר הדברים האלה, והאלוקים ניסה את אברהם. של מה קוראים את זה? כדי לעורר רחמים על עם ישראל, תראה איזה אבא היה לנו. הוא לא ירהר כהוא זה נגד הקדוש ברוך הוא, שכל מה שהוא הבטיח לו, עכשיו הוא בא ומנסה אותו ואומר לו, תעשה הפוך. ולא רק שהוא לא התווכח, אפילו לא עברה לו מחשבה של שנייה להרער על מה שהשם אומר. וכזה מעשה גדול, אז זה מעורר עלינו רחמים, לכן כל בוקר מתחילים את התפילה עם זה. שאיך שיש מידת הדין עלינו, מיד זה נזכר בשמיים, אבל רגע, רגע, אבל אתה תפגע בהם, אתה תצייר את אברהם אבינו עליו השלום. מעורר עלינו רחמים, לא סתם. כן? כמו שעכשיו אדם עשה איזה פשע, אז הוא כל רגע עורך דין שלו אומר לשופט פה, כבוד השופט, זה בן של הרב הכי גדול. זה נותן קצת איזה רחמים טיפה.
תרחם קצת, זה אבא שלו היה איש גדול. הרבה פעמים אומרים, בגלל שאבא שלך איש גדול, לכבודו אנחנו מקלים עליך כך וכך וכך. לא בזכותך. אז חז"ל מה אומרים? חז"ל אומרים, אנחנו פוחדים שיהיה מצב שהבעל תוקע, זה שתוקע בשופר, הוא ישכח להביא את השופר ביום שישי, ופתאום שבת בבוקר, הוא נזכר עכשיו שהשופר בבית, ועומדים שם 500 איש בבית כנסת, מחכים לרגע הנורא, כן? פתאום הוא אומר, וואי, איך עכשיו אני אגיד להם ששכחתי להביא את השופר? הרגו אותי פה. כולם מחכים כל החודש סליחות לרגע הזה של שופר. מהר הוא ירוץ ויכניס את השופר מתחת לגלימה וירוץ איתו ברשות הרבים ויביא אותו לבית כנסת. מחלל שבת מהפחד של הציבור, הוא לא יעמוד בבושה. בושה זה נורא, אדם לא יכול לעמוד בה. אז מה הוא אומר? בטוח שיום אחד יהודי יחלל שבת בגלל מצוות שופר. כיוון שלחלל שבת זה חורבן של העולם, שיהודי יחלל שבת פעם אחת מחייו, פעם אחת, איך ניקח כזה סיכון? מבטלים מצוות שופר. עכשיו אם חז"ל היו קמים היום, ורואים לך את כל הפלגמטים, כל השונאי תורה, כל המחללי שבת, אוכלי שרצים בתל אביב, כל אלה שם, והיו אומרים, על אלה ביטלנו מצוות שופר? הם לא היו יודעים אם לצחוק או לבכות. אומרים, אנחנו לתומנו מי חלם כזה דבר? בימינו איפה היה מחלל שבת? מי חלם שיהיה כזה דבר? מיליון איש נוסעים במכוניות, מדליקים, מעשנים, טלפונים, יושבים, אוכלים טרף בשבת, מדינה של גויים, ועל זה ביטלנו מצוות שופר? הרי אם היינו חולמים בחלומות הכי שחורים שהמדינה תגיע לכזה שפל, על מה היינו מבטל מצוות שופר? אנחנו פחדנו על איזה אחד מסכן שישכח את השופר. אבל אם היינו יודעים ש80% יהיו ככה במזיד, לא באונס, היינו מבטלים מצוות שופר, זה נראה בדיחה. אתם מבינים לאן הדרדרנו, אתם מבינים? היום, אני אמרתי, היינו בסמינר השבת, ו... היו שם הרב זמיר כהן, הרב יגאל כהן, הרב קבס, הרכב חזק היה. והרב קבס אמר, מדינת היהודים, כך הוא אמר באמצע הדרשה. אז אני ישבתי לידו על הבמה, הערתי לו, כבר לא. זו מדינה של גויים פה, הרוב פה גויים, אין יותר מדינת יהודים פה. כבר עכשיו יש רוב גוי פה. יש לך 2 מיליון לפחות ערבים. מלא תאילנדים, מלא פיליפינים, מיליון רוסים שעכשיו זה כבר דור שני, יש להם כבר מלא ילדים, אז אולי זה כבר 1.5 מיליון, 2 מיליון. ועוד יש המון מאלה שההורים יהודים, אבל הם הביאו לכאן גויות מכל מיני מקומות, ונולד להם ילדים, והילדים האלה לא יהודים. אם יבדקו צילום רנטגן לכל הנשמות, אני אומר לכם, יש כאן רוב גויים. וברגע שרוב של הארץ נהיה גויים, אז כל הדין של המדינה הזאת משתנה בשמיים, כי הכל הולך אחר הרוב, רובו ככולו. עד עכשיו, נגיד עד לפני 20 שנה, היה מדינת היהודים, אז הקדוש ברוך הוא עושה לנו ניסים גלויים. עכשיו שזה כבר מדינה של גויים, אז כבר יש פחות ניסים, פחות, אנחנו עכשיו רואים מה קורה פה, שימו לב. גנבו את השלטון, גויים גנבו את השלטון, האחים המוסלמים שולטים במדינה, הערב רב, מה שנקרא יהודי, יחד איתם שולט במדינה. נהיינו שבועים שלהם. נהיינו שבועים שלהם. זו אמת מאוד כואבת, אני יודע שזה מעצבן לשמוע את זה. גם אני לא נהנה להגיד את זה, מבטיח לכם. אבל זו המציאות. כל מי שאומר לך אחרת, הוא חי בדמיונות. ושאתה חי בדמיונות 10, 20, 30 שנה, זה מתפוצץ לך בפרצוף. הדמיונות יעלו לנו ביוקר. תמשיכו לחיות בדמיונות. אתם לא, אני בטוח שפה אין אחד שהצביע מרץ בשלומי. לא מאמין שיש פה אנשים שוטים. גם לא נראה לי שיש פה מצביעי לפיד או ליברמן במקומות כמו פה. אנחנו כולנו יודעים איפה גרים המצביעים של האנשים האלה.
אבל מה זה משנה? כולנו באותה אונייה, והאונייה טובעת. אם באונייה יש 60% רשעים ו-40% צדיקים, שעכשיו הקדוש ברוך הוא החליט להטביע את האונייה, מה עושים עם הצדיקים? הם נמצאים באותה אונייה. בואו אני אתן לכם כמה דוגמאות למה שאני דיברתי. בואו רגע נראה, נתרכז קצת. מה השקפת היהדות על עונש קולקטיבי? בואו נראה. האם השם נותן עונשים קולקטיביים או לא? בתנ"ך אמרנו שכמה פעמים כתוב לא יומתו אבות על בנים ובנים לא יומתו על אבות, איש בחטאו יומתו, וכתוב בספר דברים פרק כ"ד פסוק ט"ז, גם כתוב את זה במלאכים ב' פרק י"ד פסוק ו', כתוב את זה גם בדברי הימים ב' פרק כ"ה פסוק ד', כתוב האיש אחד יחטא ועל כל העדה תקצוף. אדם אחד יעשה אבון, יעשה חטא, וכולנו נשלם את המחיר? איך זה ייתכן? מה אני אשם בזה? אחד הלך עשה מעשה נורא, אני צריך להענש על זה? אני נגד זה, אני כואב לי על מה שהוא עשה, אני כועס על זה מאוד. אז מה, למה אני צריך גם להפסיד? לא מספיק אני אוכל את הלב שלי שהרשע הזה בעיר שלי עשה מה שעשה, בסופו של דבר אני אפול יחד איתו? מפריע לי הרעש הזה. עוד כתוב שאברהם אבינו מדבר עם הקדוש ברוך הוא ושואל אותו, חלילה לך מעשות כדבר הזה להעמיד צדיק עם רשע, והיה כצדיק הרשע, חלילה לך, השופט כל הארץ לא יעשה משפט? אברהם מנהל ויכוח עם הקדוש ברוך הוא. לא לטעות, יש הרבה דרשנים שמסלפים את התורה לפעמים בלי כוונה, מחוסר תשומת לב, לפעמים בכוונה. למה להם לסלף את התורה בכוונה? הם לא רפורמים. הם מסלפים את התורה מסיבות אישיות, או שהם פוחדים, לא נעים להם להיות קשוחים, והם לא רוצים לצייר אנשים, יש להם לב טוב מדי, רחמן, והם חוטאים לתפקידם בעולם, אבל לא מסיבות רעות, בגלל שיש להם לב רחמן. קשה להם לתת מוסר ולהגיד את האמת לאנשים בפנים, במיוחד שהם יודעים שאנשים מתאכזבים, כועסים, אז הם מעדיפים להגיד להם דברים שנחמד להם לשמוע. אבל לא בכוונה רעה. יש כאלה, אבל יש כאלה שהם עושים את זה מאינטרסים אישיים. אם אני אגיד לאנשים בפרצוף אתם רשעים, אחד לא יתרום לי ולארגון שלי. וגם אם אני רוצה למכור ספרים ודיסקים וכל מיני הוראות קבע, אף אחד לא ייתן. אבל אם אני אגיד להם מה קרה לכם, השם אוהב אתכם, אתם צדיקים, אתם יודעים איזה דבר גדול זה, מספיק שאתם באים פעם בשנה לשיעור תורה, או שמניחים תפילין בבית, אז כולכם צדיקים, אין לכם מה לדאוג, אז יאהבו אותי. כי אנשים אוהבים את מי שמשבח אותם, לא אוהבים את מי שכותל אותם. אז זה גם כן סיבה. ויש גם עוד כל מיני סיבות אחרות. למשל, הם באים ואומרים, אברהם אבינו מסר נפש עבור הרשעים של סדום. הוא עשה את כל שביכולתו כדי שהקדוש ברוך הוא לא ישמיד את הרשעים של סדום. איפה כתוב כזה דבר? זה שקר גמור. זה לא כתוב בתורה. בתורה אברהם היה אכפת לו רק מהצדיקים. שילכו לעזאזל כל הרשעים, מה אכפת לי מהם? אדרבה, פחות רשעים בעולם, העולם נהיה יותר טוב לצדיקים. מי רוצה אותם, את כל המתואבים האלה שצועדים במצעדי תועבה? מי רוצה את כל הפושעים והרוצחים והשודדים? מי רוצה אותם פה? מי רוצה אנשים שרומסים את התורה ושורפים אותה ומלכלכים על הדת כל היום? מי רוצה אותם פה? אדם נורמלי רוצה כאלה אנשים בחברה שלו? להתפלל להם שהם יחזרו בתשובה, ודאי. לעשות שיעורים ולתת להם ספרים ודיסקים ולהשתדל להביא אותם לסמינרים בכל מחיר, ודאי. כי אם אנחנו צריכים לבחור מה עדיף, שהשם ישמיד אותם או שהם יחזרו בתשובה ויהיו צדיקים, הבחירה היא ברורה. אנחנו מעדיפים שהם יחזרו בתשובה ויהיו צדיקים. במיוחד שחלק מאיתנו גם כן היו רשעים גדולים לא פעם ולא פעמיים בעבר. אז אנחנו יודעים מה זה להיות בצד של האנשים האלה, והנה זכינו לצאת משם. אבל אברהם לא אומר לקדוש ברוך הוא איך תהרוג מיליונים.
זה לא בראש מעייניו כרגע. הוא רק דואג אם יש צדיקים, שהצדיקים לא יישרפו ביחד עם הרשעים. על זה אכפת לו. לכן הוא אומר לקדוש ברוך הוא, חלילה לך להעמיד צדיק עם רשע. זה עברית פשוטה, לא צריך להיות פרשן כדי להבין את זה. חס וחלילה שלא תהרוג את הצדיקים ביחד עם הרשעים. הרשעים בסדר, אבל למה להרוג צדיקים יחד איתם? ומה הוא אומר לו? השופט כל הארץ לא יעשה משפט? מה, אתה לא מבדיל בין צדיקים לרשעים? מה, את כולם יושמדו? איפה ראיתם פה שהוא מנסה להגן על המתואבים של סדום? ראיתם פה איזה ניסיון להגן עליהם? מה פתאום? סילוף גמור. ועוד דוגמה, בתנ"ך אנחנו רואים כמה מקרים. למשל, כתוב שיש אנישה שהיא נעשית על ידי הבורא. למשל, קורח ועדתו. פתאום מאות אנשים נבלעים באדמה. כן? עכשיו רגע, אני אשאל לכם שאלה. האם קורח ועדתו הם זהים בחומרת המעשה שלהם? אם עכשיו ניקח את 250 נשיאי העדה, וקורח ודתן ואבירם, 253 רשעים, מי מגיע לו את העונש הכי כבד מכולם? קורח. הרבה יותר גרוע מהם. הרבה יותר גרוע מהם. הוא המסית. הוא הסית את כולם. והם כולם שטפו להם את המוח, והוא היה דרשן מדופלם, פה חלקלק. יש איזה אדמור, הישמח משה קוראים לו. אדמור חסידי. מגדולי האדמורים בדורות, כן. יש אנשים, אתם יודעים, הם זוכרים את הגלגולים הקודמים שלהם. בלי היפנוזה. רוב האנשים, אתה מאפנט אותם, אתה מחזיר אותם לגלגול שעבר. זה נקרא רגרשן, רגרסיה. אבל יש אנשים, אמנם לא הרבה, שהם זוכרים לבד מה הם היו בגלגול שעבר. אני נתקלתי בכמה כאלו. והיה ישמח משה הזה, לא רק שהוא זוכר מה היה בגלגול שעבר, הוא זוכר את כל הגלגולים שלו. והוא אמר שהוא זוכר את עצמו בתקופת משה רבנו וקורח. אמרו לו, אתה זוכר מה היית? אומר, כן. אומר, רגע, אז אתה היית במחלוקת של משה וקורח? אמר, כן. אמרו לו, ומה עשית? אומר, ברחתי לאוהל והתחבאתי. אמרו לו, מה? לא תמכת במשה רבנו? אומר, לא. פחדתי, ברחתי. אמרו, איך זה ייתכן? הוא אמר, אם הייתם שומעים איזה כוח דיבור יש לקורח, מה שנקרא היום קריזמה, וכוח שכנוע, ואיך הוא היה מעלה את הטענות שלו, אי אפשר היה שלא להשתכנע. ראיתי שעוד שנייה אני כופר במשה, ברחתי מהפחד והתחבאתי באוהל. אז זה נותן לנו קצת הבנה, כי כשקוראים בפסוקים, לא כל כך מבינים. נכון שיש מדרש שמסביר את כל הטוענות שקורח אמר, אז עכשיו שאתה רואה את המדרש, אתה מבין. אבל בתורה, הרי התורה מדברת בקיצור. ומה רואים? שבאמת הרבה תמכו בקורח. לא רק ה-250 תמכו בו. מה קרה אחרי זה? 14,700 איש מתו. הם באו להתלונן שקורח ועדתו נבלעו באדמה, במקום להגיד ברוך שפטרנו מהרשעים הארורים האלה, הם באו למשה ואהרון ועשו הפגנה נגדם. באשמתכם הם מתו. זאת אומרת שהם לקחו את הצד שלהם, כאב להם שקורח מת. אז מה אנחנו רואים מפה? שזה לא היה רק 250 נשיאי העדה, היה להם עוד יותר תמיכה. ומסתם גם היה יותר מ-14,700 תומכים. זה שהם לא באו להתווכח עם משה, כנראה הם כיבדו גם את משה. אז לא היה להם אומץ לבוא ולהתלונן, אבל אלה שבאו להתלונן, גם הם מתו. אבל היה כנראה עוד הרבה תמיכה שקטה, כן? למשל, לפעמים אתה לא יודע עם מי אתה חי. לפני כמה חודשים היה פה איזה רשע אחד מאיזה מושב פה, שמישהו הקליט אותו במצלמה של טלפון, שרצו להביא איזה חרדים לקנות את הבית של השכן שלו. איך? זה פה, לא? קרוב לפה, בוסטן הגליל. ליד עכו. בוסטן הגליל. אתם מסתם ראיתם את הוידאו הזה.
אז הוא התחיל לצרוח ולגדף את החרדים, מי רוצה אותו פעם, מי עוד ומה הם, מה הם עשו פה, מה הם מועילים למדינה, מתקשר לבעל האדמה, תתבייש לך איך אתה מביא את החלאות האלה לפה. כמו נאצי, דיבורים של נאצי, לפעמים יותר גרוע גם מנאצי. ומסכנים, השני חרדים האלה עמדו שם דוממים, והוא מבייש גם את הסוכן נדלן שהביא אותם, איזה ביזיונות. ראיתם את זה, אני לא צריך לספר לכם מה היה שם. אז זה ראינו, זה גם אתם ראיתם. מה שאתם אולי לא ראיתם, מישהו שלח לי את הכתבה הזאת מעיתון מעריב. עשו על זה כתבה. הכביעו את הפנים שלו. על הרשעים הם מגוננים. מחביאים, אם זה היה חרדים על בין חילוני, היו מחביאים את הפנים שלו. היו מגדילים את זה על כל הדף הראשי של העיתון. בסדר, התרגלנו כבר. אבל הכביעו את תשתשו את הפרצוף שלו. אבל כתבו מה היה שם. והיה שם 200 תגובות. בזמן שאני פתחתי את זה, היה 200 תגובות. כמה תגובות היו בעד או נגד אותו נאצי? כל התגובות היו בעדו. כולם. לא היה אחד שאמר בושה איך הוא מדבר, הגזען הנאצי הזה, תתבייש לאיזה שפל הוא ידרך, כלום. כולם היו בעדו, הוא צודק. רק אחד אמר, אני לא מסתייג מהתוכן, אבל אני מסתייג מהצורה שבה נאמרו הדברים. איך אומרים? פרווה. אבל גם אני מסכים שהחרדים הם, זרוק אותם לתאי הגזים שנתפטר מהם. עכשיו אני שואל אתכם שאלה. המתי מי שאלה שהגיבו שם, יכול להיות שזה חברים שלכם מהעבודה. חייכים לכם, אתה יושב איתם, אוכל איתם ארוחת צהריים וזה, הם לא אומרים לך בפנים, יודעים, יש לך כיפה על הראש. לא יגיד לך מה דעתם. אבל ביום הדין שתפרוץ פה מלחמה, לכם מלחמה אזרחית, אז מה, איזה צד אתה חושב הם יהיו? הצד שלך? תבדקו את ההיסטוריה, תראו מה היה. זה התוצאה בסופו של דבר. אני חושב שהצליחו אלה שהתחילו בהתחלה לעשות ההסתה הזו, להעביר דרך התקשורת, צחוקים על החרדים וכו'. היום הם קוצרים את הפירות. כי בסופו של דבר זה חדר לכל אחד ואחד כמעט. גם היוונים הצליחו. אני אומר, אני מתפלא חוגגים בכלל חנוכה. ועוד בכלל, החילונים, מה הם חוגגים חנוכה? וחנוכה זה חג שהחרדים הצליחו לשרוד נגד היוונים והמתייוונים, שונאי השם. מי שניצח בסוף זה כמה מאות חרדים. ניצחו את כל החילונים שהתייוונו, שהיה כמעט כל העם, ואת אימפריית יוון. היו כמה מאות, יהודה המכבי, פחות מאלף איש נשארו חרדים. כולם התייוונו, נהיו יוונים. כולם. אז מה אתם חוגגים? אני לא הבנתי. חנוכה זה ניצחון החרדים. הרי אתם שונאים חרדים, אז מה אתם חוגגים חנוכה ועוד נותנים למאמן היווני להדליק נרות? ראיתם את זה או לא? טוב, לא, איך אומרים? אני כבר ראיתי הכל, אבל זה כבר היה חידוש. מאלה כל מיני מחלל שבת ושונאי תורה ושמאלנים מדליקים נרות. ראיתי גם כל מיני שחורים מארצות הברית, שחקני כדורסל, שגם להם נתנו להדליק במשחק נרות, גם זה צחקתי. אבל שממש הביאו גוי יווני להדליק, זה עוד לא ראיתי. אז אראה לך כמה בורים ועמי ארצות האנשים האלה. הבנתם מה מדובר פה? תאר לך שעכשיו עושים יום העצמאות, ואת מי מביאים לדרוש? את הערבים. בואו תחגגו את יום העצמאות יחד איתנו. זה בערך פחות או יותר אותה בדיחה. בקיצור, כל האנשים שם הגיבו בעדו. אז אני כבר הבנתי שהמצב פה הוא לא פשוט. לא פשוט בכלל. גם אלה שמחייכים לך בסופרמרקט, ברחוב, במעלית, זה כמו בלוד. אתה חי עם ערבים, 20, 30, 40 שנה, קליינטים, אתה קונה אצלם, גר איתם בבניין, רואה אותם בחנייה, פתאום הם קמים ויורים בך. הולכים 10,000 ברחוב וצועקים מטבחל יהוד. השכנים שלך בחנייה ירו עליך. איך עכשיו תכנס איתם מחר למעלית? עכשיו אתה חי עם חיות טרף באותו בניין. זה לא פשוט. ביפו, בחיפה, בעכו. שוכחים, החריבו
החרימו את כל החנויות חודש, ואחרי חודש כולם חזרו. ברור. תראה, אני אגיד לכם, תראו. אני אגיד לכם, תראו, לפעמים אתה מדבר עם ערבים, אתה מתפלא. אתה אומר, תראה, כל הזמן אני שומע שהם שונאים אותנו, שונאים, רוצים להרוג אותנו, אבל יש ביניהם כאלה שהם ממש אנשים טובים, באמת. אין להם שנאה, מדברים איתך יפה ועושים בשבילך, ואתה רואה עליהם שהם אנשים טובים. ואז אתה נכנס לשעננות, כי אתה אומר, טוב, הוא לא חמאסניק זה. זה בן אדם, זה אחלה גבר, זה מה? זה אחלה גבר. ובאמת הוא אחלה גבר, אל תבינו אותי נכון. האחרון בעולם שתגידו עליו גזען זה אני. להפך, אני כל הזמן אומר, גוי צדיק עדיף פי אלף על יהודי רשע. ואין שום הבדל, שחור, לבן, כזה וכזה, ועדות, זה הכל שטויות. מה שחשוב זה אם הבן אדם צדיק או רשע, זה מה שחשוב. אבל אני רוצה להגיד לכם שגם הנחמד הזה, הערבי הנחמד הזה, זה לא בידיו. מחר יבואו לו מהחמאס או מהג'יהאד, יגידו לו, אתה בוגד. אתה יותר מדי נחמד עם היהודים, אנחנו חושדים בך שאתה משטף. אנחנו נוציא אותך להורג במרכז העיר ואת כל המשפחה שלך. אלא אם כן אתה תוכיח לנו שאתה נאמן לעם שלך. מתחילים להפעיל עליו לחץ. תוכיח, מה אתם רוצים? עזבו אותי, אין לעזוב אותך. אתה תלך תעשה פיגוע. ונותנים לו פצצות ודברים או אקדח. אומרים לו, אם לא תעשה ככה, נשחט את כל המשפחה שלך. ככה זה עובד. ואז אותו אחד שהוא אוהב אותך, שאתה טיפלת בו, שהוא עובד איתך, שהוא שותף שלך, שהוא שכן שלך, לא משנה. אין לו ברירה, הוא חייב להרוג אותך. הבנתם מה הבעיה פה? שגם אלה שלא רעים, וגם אלה שהם לא פוטנציאל לרצוח, אין להם ברירה. ברגע שמתלבשים עליהם האלה, גמר, נגמר הסיפור. זאת הבעיה, לכן אתה לא יכול לדעת במי אתה יכול לפתוח. אתה לא יכול לפתוח. האח שלך יכול לקום עליך. אתה לא יכול לדעת, במדינה הזאת, אתם יודעים מה זה עד מדינה, אני לא צריך לספר לכם. שני חברים הכי טובים עשו איזה פשע, תופסים אחד הפושעים, אומרים לו, תשתף פעולה, תלשין על האחרים, תצא נקי. מה זה עד מדינה? הוא משקר את כל השקרים שבעולם כדי להציל את עצמו. ועל זה מכניסים אנשים ל-20 שנה מאסר. איך אפשר כזה דבר? הכל פה הפוך מהתורה. הכל הפוך מהתורה. אז בואו נראה רגע, נמשיך בנושא שהתחלתי איתו. תראו לאן זה מביא אותנו. אז כתוב למשל, שיש עונשים שהקדוש ברוך הוא מביא, כגון המחלוקת של קורח ועדתו, המבול, ויש עוד סוג של עונש, שזה על ידי בני אדם. מלך, סנהדרין, העם. למשל, מחיית עמלק, שם ציווה למחוק את זכר עמלק. מצווה על כל היהודים להתעסק במצווה הזאת. היום כבר זה לא שייך, כי לא יודעים מי זה עמלק, אבל אז ידעו. מצווה שאול המלך כמעט ועשה, כמעט. השאיר אחד אגג בחיים, והם חזרו להיות עם. כבר עיבר מישהי, והעמלק חזר לחיים. עוד אחד היה מוריד, נגמר הסיפור. היית מתפטר מהם ולא היה לך היטלר. לא הייתה שואה. למה נהייתה שואה? כי שאול השאיר עמלקי אחד בחיים, ריחם עליו, על הגג. כולם הרגו, אותו הוא השאיר. אז בא המן אחר כך, המן האגגי. כל מה שקרה בפורים שכמעט הרגו את כל היהודים בעולם, זה טעות קטנה של שאול המלך, שהיה צדיק. בא אליו שמואל, אומר לו, מה זה? לא קיימת את מה שהשם אמר? מה זה כל הצון הזה? למה השארת אותם בחיים? שומעים? עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, למה הקדוש ברוך הוא רצה שיהרגו גם את הצון? לא חבל? עכשיו אתה הולך להרוג, אני יודע מה, 100,000 נאצים. קח את הרכוש, קח את הפרות שלהם, את הכבשים, תקריב אותם. למה להרוג את הכבשים? מה השם הכבשה? מה היא השמה? למה? התשובה היא, כי אז בזמנם היה כזה כוחות טומאה בעולם, שאנשים ידעו לעשות כישופים ולהפוך את עצמם לחיות, כמו שהגמרא מביאה.
גמרא אומרת שאחד הלך בשוק, רוכב על חמור, זה בזמן הגמרא כתוב, זאת אומרת, אף אחד לא ירר על זה. אף אחד לא היה כותב כזה צ'יזבט בספר בזמן שכולם יצחקו עליו, זה ברור, כן? במיוחד לא גדול הרבנים, רב אשי ורבייה, ואבייה, ורבינה, סליחה. אז כותבי התלמוד, שזכרו את כל ה-400 שנה של השתלשלות של כל התורה שבעל פה, זה מוח יותר ממחשב על היה להם, וקדושה עליונה ורוח הקודש, הם יכתבו לך בתלמוד צ'יזבטים ושקרים? ודאי שלא. אבל הם כותבים לך דברים שהיום זה נראה לנו כסיפורי אליבאבא. בן אדם רוכב על חמור, פתאום החמור נהפך לאישה. זאת הייתה אישה, בכישוף נהפכה לחמור. לכמה זמן? זה לא לתמיד. עד שפג הכישוף. כוחות הכישוף. מי שמכם לא מאמין, פשוט מאוד, אתם מאמינים שהתורה מבורא עולם? אני מניח שכן. ובתורה כתוב שמשה זרק את המקל והוא נהיה לנחש, ומה כתוב? שהחרטומים הטמאים, עובדי עבודה זרה, המצרים, ילדים הם היו. כולם זרקו את המקלות שלהם והם כולם נהפכו לנחש. כתוב שחטא העגל, זה פסוקים מפורשים, זה לא סיפורים של אנשים, זה פסוקים בתורה. חטא העגל, אהרון אסף את כל הזהב והנזמים והכל, זרקו הכל לאש, ככה כתוב. לא כתוב שעיצבו את העגל. זרקו לאש ויצא עגל. פוקוס פוקוס. כוחות הכישוף. כישוף. נבוכדנצר היה לו פסל ענק. פסל ענק. בתקופת דניאל הנביא. הוא שם שם איזה משהו כישוף והפסל היה מדבר. ואז הנביא הלך וטיפס על הפסל הזה, נשק אותו, כדי למוטט את הכישוף. זאת אומרת, היום אנחנו לא כל כך בקיאים בזה, למרות שעדיין יש כישופים בעולם. כל מיני דברים שאנשים עושים, אני כל הזמן מקבל אימיילים, עשו עליי כישוף, עשו על זה, עשו על ההוא כישוף, כל מיני דברים מסוימים. יש כישופים, אבל היום זה פחות חזק. למה? כי גם כוחות הקדושה ירדו. תמיד היה כוחות הקדושה וכוחות הטומאה 50-50, כדי לאזן את הבחירה. כדי שבן אדם יהיה לו תמיד בחירה בין הטוב לרע, אבל הם שקולים. כי אם כוחות הקדושה הם 90% וכוחות הטומאה 10%, מי ילך לטומאה? כולם יבואו לצד של הקדושה. אבל אם זה 50-50, אלה כנגד אלה ברא השם. יש לך את משה רבנו, וכנגדו יש לך את בלעם. ומה שמשה עושה, גם בלעם עושה. ומי זה בלעם? גוי רשע, חמדן, שמקיים יחסים עם האתון שלו. יש יותר תמה מזה, שזה עונש מוות לגויים. זאת אומרת, פושע שיש עליו דין מוות, יודע דעת עליון. איך זה מסתדר? איך? אם היום יבוא לך עכשיו איזה גי אחד משיינקין, ויגיד לך, כל מה שהרב הראשי יכול לעשות, גם אני יכול לעשות. תאמין לו? תצחק, לא? ואם בסוף הוא יוכיח לך שכן, תגיד, באת לבבא סאלי, הבבא סאלי נגע לך בראש, יגיד לך, אמר לך, אין לך יותר גידול, לך, אתה לא צריך ניתוח. באים, עושים MRI, הלך הגידול. נס גמור. באים ליצן הזה מתל אביב, גם עשה הוקוס פוקוס, שברה קדברה, גם כן הלך הכישוף, הגידול. מה יגידו העם? איך זה ייתכן? הנה, אתה רואה משה והחרטומים. של מה הם מביאים את זה בתורה? להראות לך שעשיית קסמים היא לא ראיה לכלום. אתה עדיין יכול להיות הרשע התמה הכי גדול בעולם ולעשות קסמים כמו האיש הכי קדוש בעולם. לכן אל תתפעל מזה, זה יכול להיות מכוחות הטומאה. זה דבר חזק מאוד. זה הרבה נפלו בטעות הזאת. הרבה. אתם יודעים, אפילו בנצרות, יושקה אומר לתלמידים שלו, ההומלסים שהוא אסף מהרחוב, אל תאמינו בי בגלל שאני עושה קסמים. קסמים זה לא ראיה לכלום. אחר כך שאלו אותו, איך נדע שאתה באמת האיש הקדוש? בגלל שאתם לא רואים שאני עושה קסמים? אבל זה ספר של צ'יזבט. הכל שם צ'יזבטים. אבל בתורה, התורה אומרת, מפורט, גם הרמב״ם אומר שאם בא איזה נביא ואומר נבואה, לא אומרים לו תעשה לנו הוקוס פוקוס וניסים כדי שנראה אם אתה נביא אמת או לא. לא.
להפך, אומרים, מחכים עד שתבוא זמן הנבואה, ורואים אם התקיימה, אם זה נבואה טובה. אם כן, אז הוא נביא, אם לא, אז הוא נביא שקר, צריכים להוציא אותו להורג. וגם הקדוש ברוך הוא אומר לך, אני אשלח לך נביא חולם חלום נוחל, שיספר לך כל מיני דברים, תיזהר לא ליפול בפח. אני מנסה אותך. אני שולח לך אנשים רשעים, טמאים, נוחלים, כל מיני בבות. יש פה הרבה כאלה בארץ. MRI, רנטגן, קאטסקין, כל אחד יש לו איזה כינוי פה. והם גורפים מיליונים ומרמים את כולם. ועדיין, איך אומרים בארץ, הפריירים לא מתים, הם רק מתחלפים. כל פעם בא פרייר חדש. הוא גילה אותו, בא במקומו אחד אחר. וכמה מאות פעמים הזהרתי מהם ושום דבר לא עוזר. עדיין אני מקבל למחרת הדרשה, תגיד, אתה מכיר איזה מקובל? מה אתה צריך מקובל? יש לי כך וכך, יעני אני צריך קוסם שיעשה הוקוס פוקוס. אתם יודעים, יש לי חבר, הוא סופר במונסי, הוא רב אחד שהוא סופר סתם, בודק תפילין, מזוזות. הוא אומר לי, אנשים נכנסים לפה, מביאים הרבה מזוזות. שם באמריקה, אתם יודעים, הבתים גדולים, אז יש הרבה מזוזות, 30, 40 מזוזות בבית, 50, אני הייתי בבית, מעל 80 מזוזות שמנו שם, בבית אחד. זאת אומרת, יש בתים גדולים, אז יש הרבה מזוזות. אז סביר להניח שאחת מהן תהיה פסולה. 40 מזוזות, יש סיכוי שאחת, בכל זאת זה מעשה ידי אדם, כן? בני אדם טועים לפעמים. הוא אומר לי, אתה צריך לראות אנשים שיש להם צרות בחיים, זה חולה, זה אין לו ילדים, זה הפסיד כסף, זה הולך לכלא, זה אני יודע מה, זה בדיכאון. כשהם נכנסים אליי, הם נכנסים בכזאת תקווה שמה? שלפחות אחת המזוזות תצא פסולה. לא אכפת להם עכשיו שנצטרכו להחליף את זה ב-$100. לא אכפת להם על הכסף. גם אם כולם יהיו פסולות, נשלם $5,000, לא משנה. אבל אנחנו ממש מקווים שלפחות אחת פה תהיה פסולה בבדיקה. למה? מה יותר קשה? מה יותר קל? להחליף מזוזה 2 ב-$100-$200 דולר ולסגור עניין? או להחליף את עצמך מרשע לצדיק? זה 30 שנה עבודה. עדיף 5 דקות ב-$200 לסגור עניין. אז הוא אומר לי, הוא אומר, רב שנייד, אומר להם, Don't worry, כך הוא מדבר, Don't worry, your mezuzah are kosher. המזוזות שלכם קשרות. אומרים, איך אתה יודע, עוד לא פתחת. הוא אומר, אני 30 שנה פה. 99% מהמזוזות קשרות. אחוז פסולות. אז חזקה שהמזוזות שלכם גם טובות, במיוחד אם הוא רואה שהן גדולות מבחוץ, הוא רואה את השין דלת ויוד שכתובות בעידור, אני רואה מזוזה מבחוץ, אני כבר יודע מבפנים איך היא נראית. לא צריך הרבה, אתה מספיק שאתה רואה את השין דלת ויוד, אתה רואה את רמת הכתיבה של הסופר, אתה כבר יודע מה מחכה לך מבפנים. לפעמים אתה כבר ממחוץ, ממה שאתה רואה שהמזוזה עוד מגולגלת, אתה רואה שין דלת ויוד כמו ילדים בני 4, אתם מבינים את הילדים האלה עם היפרון, איך הם קשקשים עקום, אתה כבר יודע מה מחכה לך בפנים. זה לא מזוזה שכתב יהודי. זה מזוזות שכתבו הפרוצות מהאוניברסיטה, אומניות נותנים להם והם מעתיקים סתם, זה לא אין בהם שום קדושה. בקיצור, אז הוא אומר להם, המזוזות שלכם קשרות. למה? איך אתה יודע? עוד לא בדקת, נבדוק, אל תדאגו. אבל אתם מאוד מקווים שהם לא קשרות, נכון? כי ככה תחליפו את המזוזה ונפטרה הבעיה. אבל אני אומר לכם, הבעיות שלכם זה לא מהמזוזות. את עצמכם בדקתם? חזק, לא? מיליון אחוז, מה השאלה? אבל הרבה יותר קל לבדוק מזוזה, אפשר לבדוק את עצמך. כמה אנשים פה יכולים להרים את היד ולהגיד, אני מכיר את עצמי על בוריו. פעם אחת היה לך פגישה עם עצמך, האם ראיינת את עצמך רעיון עבודה פעם? נגיד שיש לך מפעל, באים אליך עובדים לרעיון עבודה, אתה מומחה בלחקור אותם, יש לך עבר, השתמשת בסמים, אתה נשוי, אתה גרוש, כמה פעמים התגרשת, באיזה שעה אתה קם בבוקר, יש להם הרבה שאלות. אתה שומר מסורת, אתה שמאלני, למי הצבעת? אתה רוצה לדעת את מי אתה הולך להעסיק, נכון? מה הדעות שלך בזה? מה הדעות שלך שם? האם יש לך עבר פלילי? כמה צ'קים חזרו לך בחיים? יש לך כרטיס אשראי או לא? אתה במינוס בבנק? תובעים אותך? אתה משלם מזונות לגרושתך?
אחרי, בהתאם לשאלות ולתשובות, אתה יודע אם כדאי לך להשיג את הבן אדם או לא. כמה שנות לימוד יש לך, תואר ראשון, תואר שני. זה אתה יודע טוב מאוד לחקור את פלוני ואת אלמוני, אבל את עצמך אתה חקרת. בואו רגע נראה חקירה של אדם עם עצמו. שלום יוסף, בוקר טוב. בואו נעבור על הרשימה ונראה מה מצבך הרוחני. האם אתה אדם שיכול להגדיר את עצמך שאתה אוהב את הקדוש ברוך הוא בלב ובנפש? שהקדוש ברוך הוא הדבר הכי חשוב בחייך? יותר מאשתך, יותר מהילדים שלך, יותר מהכסף שלך, יותר מהבילויים שלך, יותר מהכרס שלך. אתה יכול להישבע על זה? מתחיל לחשוב, באמת, אני לא כזה. מה, אם עכשיו יגידו לי, נגיד, יש לך 100 מיליון דולר, אתה מוכן לתת את זה בשנייה כדי לא לאכול דבר אחד שהוא לא 100% כשר? מגישים לך עכשיו בשר. ספק בדת, ספק טרף. לא בטוח. אין לך, תשמע, השוחט הזה הוא questionable, בעייתי, ואתה רעב. אומר לך, נו, יאללה, בבקשה, תפדל, תרביץ. מה? היי, איסור דאורייתא, עין רואה ואוזן, איך אתה לא מתבייש? השם מסתכל עליך, הוא עמום. לפי ההלכה, אני צריך לתת את כל המאה מיליון דולר שלו לא לגעת בבשר הזה. זה הלכה, לא מדרש. אדם צריך לתת את כל הונו כדי לא לעבור פעם אחת לאו דאורייתא. אם זה מצוות עשה, שאתה עומד לבטל אותה, נגיד קריאת שמע בזמן של הבוקר, עוד 3 דקות נגמר הזמן, ועכשיו מישהו בא מציע לך עסקה של 5,000 דולר, אבל אתה תפסיד קריאת שמע בגלל זה. אומר, עכשיו, תלחץ פה על המחשב, נו, אני אתן לך 5,000 דולר. תכניס את הנתונים, אבל יש עוד 3 דקות קריאת שמע, אבל 5,000 דולר. עכשיו תלוי, אם אתה אדם תפרן, שאין לך כלום, התורה אומרת שעד 20% מממונך אתה צריך להקריב כדי לא לעבור על מצוות עשה. אם זה איסור, את כל ממונך אתה צריך לתת. אז אם אתה עומד להפסיד מצוות עשה וזה יעלה לך יותר מ-20% מממונך, לא ציוו עליך. אבל אם זה יהיה פחות מ-20% מממונך, אתה חייב להפסיד את הכסף כדי לא לבטל מצוות עשה. אז זה גם ניסיון קשה. בן אדם אין לו כלום, עכשיו יש לו הזדמנות לעשות 5,000 דולר. אומר, נו, אז פעם אחת אני אפסיד קריאת שמע, עשיתי 2,000 פעמים. אבל אם הוא היה יודע את השכר של קריאת שמע אחת, היה עורק את עצמו בייסורי מוות, לא לפספס פעם אחת קריאת שמע. פעם אחת. אז טוב, אתה עושה עכשיו שיחת היכרות עם עצמך. בוא נראה, האם אתה אדם שחי על פי האמת או על פי התאוות האישיות שלך. כלומר, אם התורה מצווה א', ב', ג', וזה מסתדר עם הדברים שאתה אוהב, בוודאי שתעשה. אבל אם זה מתנגש עם הרצונות האישיים שלך ועם דברים שאתה אוהב, האם עדיין אתה תלך עם האמת כנגד התאווה והרצון שלך? או שהתאווה שלך תמיד תנצח. למשל, עישון סיגריות. כמה חרדים ודתיים מעשנים? לפחות חצי. איך זה ייתכן? הרי זה איסור דאורייתא. ושלא תיתנו לאף אחד לבלבל אתכם. זה ודאי איסור מהתורה כמו אכילת חזיר. בדיוק אותו דבר. למה? בתורה כתוב שאסור לאכול חזיר. בתורה כתוב, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, אסור לעשות פעולות שפוגעות בבריאות. שזה ודאי. אם זה 1 למיליון, בסדר. אבל, כי גם ללכת ברחוב זה פגיעה בבריאות. אתה יכול להיפגע על ידי אוטו. יכול ליפול עליך עץ. יכול בטעות איזה כדור טועה של איזה מישהו שיורה לפגוע בך. בכל מקום יש סכנה, אבל זה לא חשש סביר. אבל סיגריות אורגות. אין שאלה בכלל. שירול וסרטן ובעיות בריאות וכל מיני צרות אחרות שלא לדבר על הריח ועל החילול השם וכל מקום נחנקים בגללך. ועל כל הכסף שאתה מסורף על הדבר הארור הזה. זה לא קל להיגמל מהתמכרות. אנחנו יודעים את זה, אני לא אמרתי שזה קל. ודאי קשה מאוד. אבל איך הרב ידידי אמר, הרב יגאל כהן סיפר, יש איזה אחד עשיר במנהטן, סוחר האמרלד הכי גדול בעולם. שווה מעל מיליארד דולר. בחור אפגני. ישראלי אפגני שחי הרבה שנים באמריקה. אז הוא אמר לו, אני מוכן לתת לך 100,000 דולר
תרומה, אם ביום שישי הקרוב לא תעשן כל היום. כאילו מיום שישי עד מוציא שבת. עכשיו הוא צריך את הכסף הזה חמצן, הוא בונה עכשיו את הישיבה שלנו, עכשיו היה מבנה הראי. עכשיו הוא בונה בניין. זה חמצן, כזה סכום. 300 אלף שקל, מה? לא בא ברגל, ועוד ביום אחד. אז הוא, עם כל הזה שהוא מעשן שנים, אז הוא אמר, אני חייב לעמוד בזה, חייב. חייב לעמוד בזה. נלחם, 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 עמד בזה. ומה קרה? הוא ראה שאני יכול כן לעמוד בזה. הפסיק לגמרי לעשן. בחינם. לא צריך להמשיך לשלם. הפסיק לעשן. עכשיו הוא כבר כמה חודשים לא מעשן. אז זה אפשרי. לכל, הפעם אמר לי זה אחד, תשמע, אני הייתי בכיף שומר שבת. אני דווקא נהנה מהמסורת. אבל אני לא יכול, עם הסיגריה, אני מעשן שני קופסאות ביום. אני לא יכול, אני לפעמים מדליק סיגריה מסיגריה, עד כדי כך. אז איך אני יכול בשבת לא לעשן 24 שעות? בלתי אפשרי. אז אמרתי לו, תגיד, בכיפור אתה גם מעשן? אוח, חס וחלילה, מה עשית אותי, גוי? אני אומר לו, שוטה שכמוך, שבת זה פי אלף יותר חמור מכיפור. כיפור אתה עושה טובה לעצמך, למי אתה עושה טובה? כיפור זה לא אותי ביני וביניכם. כיפור זה הזדמנות לבוא לבית המשפט ולערער על העונש מוות שאתה עומד לקבל. אז למי אתה עושה טובה? לעצמך, ביום ההוא יכפר עליכם מכל עוונותיכם לפני השם תתארו. יום סליחה וכפרה. מה אתה עושה למישהו טובה? לא תצום, תאכל אותה. לא תתפלל, תאכל אותה. לא תעשה תשובה, תאכל אותה. אתה לא עושה לאף אחד טובה. אתה זה שתשלם את המחיר. אבל שבת, אותי בני וביניכם, אותי, שבתי להשם. כן? מחללי עמות יומת, ונחרטה הנפש ההיא מהמאה, ולא נטעתו לגוי הארצות, ולא ינחלתו לעובדי אלילים, גם במנוחתו לא ישכנו ערלים, כי לעמך ישראל נטעתו באהבה. לזרע יעקב אשר בם בחרת. שמעתם? גוי ששומר שבת, כתוב בגמרא במסכת סנהדרין עמוד נון ח' נון ט', כתוב שמה גוי ששמר שבת וגוי שלמד תורה חייב מיתה. אקסקיושן, עונש מוות. למה? מה עשה מסכן? הוא רוצה ללמוד תורה, אוהב את השם, מה? הוא רוצה לשמור שבת, עד רבה, תן לו שבח, הוא לא חייב ובא להתנדב. למי מגיע יותר שכר? שכיר שעובד בשבילך וחייב לבוא לעבוד? או לאיזה אחיין שלך שהגיע לחופשה והוא בא לעזור במסעדה בהתנדבות? למי אתה מכיר יותר הכרת הטוב? לעובד שמגיע ומרוויח 30-40 שקל לשעה? זה העבודה שלו, הוא בא כל יום? או אחד אחיין שראה שיש לחץ בעבודה, הפשיל שרבולים ובא להיות מלצר? למי? אז למה הוא מגיע? תאר לך שעכשיו אתה אומר לאחיין, בגלל שבאת להתנדב ולעזור, אנחנו מחסלים אותך הלילה. אם הוא אחיין גוי. זו תורה וזו שכרה? אלא מה? אלא מה? איך הקדוש ברוך הוא יוכיח לעם ישראל שהם מיוחדים, והוא נתן להם מתנה שהוא לא נתן לאף עם? אם כל העולם ישמרו, אז מה מייחד אותנו? אז כולם ככה. אז למה לנו מגיע? לכן הוא אמר, זה רק לכם אני נותן. אף אחד אחר לא יקבל. הבנתם? לפעמים בצוואה של האבא רואים איזה בן הוא אוהב יותר מכולם. לפעמים זה לאו דווקא מאהבה. לפעמים זה מהכרת הטוב. הכרת הטוב. אתה אוהב את כל בניך, אבל אחד טיפל בך 30 שנה. האחרים לא בדיוק היה להם זמן בשבילך. הם סמכו על האח הזה שהוא כבר דואג לך. זה לא שהם לא היו דואגים. אם הוא לא היה בתמונה, אז הם היו דואגים. אבל האח הטוב לב הזה דאג לך, אז אנחנו, איך אומרים, משקיפים מהצד. נכון שזה ככה הרבה פעמים? אצל מי זה היה ככה? מי הוריש כמעט את כל ממונו לבן אחד שלו? הרב עובדיה. הרב עובדיה הפך את הבן שלו לאיש אחד העשירים בעולם. אחד העשירים בעולם, לא בארץ. למה? הוא נתן לו 40,000 ספרים שכולם מלאים בהגאות שלו, בכתב ידו. כל ספר עכשיו שווה מיליון דולר ומעלה.
זה כבר 40 מיליארד דולר, וזה רק עולה מיום ליום. ועוד 30 שנה זה כבר יהיה שווה מאות מיליארדים. למה? ספר אחד של החתם סופר נמכר פה ב-1.4 מיליון דולר לפני 10 שנים. הבן אדם שקנה את זה פירק את זה לדפים, כל דף לחוץ, בכתב ידו של החתם סופר מלפני 200 שנה, ומכר את זה בכפול ביום אחד. קנה את זה ב-1.4, פירק את זה לדפים, מכר כל דף במחיר כך וכך, בסוף הכניס 2.8 מיליון. ולמה זה קרה? כי הבן של אותו אחד שהיה לו את הספר, נכנס פה לחובות. נושים, היה לו נושים. ואנשים כבר התחילו להיים עליו, הם בתי משפט וזה, אז הוא אמר, אני מוכן לתת את הספר הזה, בתנאי שכל הנושים יחתמו שהם מוכלים על 70% מהחוב, כי זה לא מספיק לחסות. היה חובות גדולים מאוד, הרבה יותר מערך הספר. אם כל אחד יחתום שהוא מוכן לקבל רק 25%, כל הקודם זוכה. תראו איזה אבא חכם, להוציא את הבן שלו מהצרה, הוא שכר איזה דיין גדול פה מהבית דין, שינהל את העניין, הדיין יצר קשר עם כל האנשים, אמר לו, לך הוא חייב מיליון דולר, הוא ייתן לך 250 אלף, לך הוא חייב 800 אלף, הוא ייתן לך 200 אלף, אבל אתה חייב לבוא לחתום מהר. אם אתה תחכה שבוע, לא יישאר לך כסף. אנחנו הולכים למכור את הספר במחירה פומבית, ומה שיהיה מהספר נחלק לאלה שחתמו השבוע. הבנתם מה עשו? הלחיצו את כולם, ואנשים חשבו, אם אני לא אבוא ויקח רבע, כלום אני לא אקבל. אבל היה רק רב אחד, תלמיד חכם גדול, מירושלים, שלא הסכים לחתום. בסוף הוא הוציא ממנו את כל הכסף. אבל זה בגלל שכנראה היה לו ביטחון גדול בקדוש ברוך הוא. אם זה שלי, זה שלי, אם לא, אני לא עושה עסקאות עם פושע. שומעים? בסופו של דבר מכרו את זה, וזה מה שקרה. זה שקנה את זה, הכפיל את הכסף שלו ביום אחד. אלה סוחרי עתיקות, כתבים, מרוויחים הון. אני מכיר אחד, רב צדיק, שהיה שכן שלי, לפני 10 שנים. היה גר בשכונה אצלי. היינו הולכים לבית כנסת שלו לרקוד בשמחת תורה. כנסת אשכנזי, ליטאי. פעם אחת הוא הוציא ספר תורה שבדרך כלל הוא לא בארון. גדול כזה, כבד. הוא אומר לי, כך, כך, תרקוד עם זה. אני אומר לו, מה? מאיפה הבאת את זה? כי זה לא בארון. אומר לי, זה הספר תורה האורגינל שהיה בבעלותו של רבי נחמן מברסלב. שני מעל 200 שנה. שווה מיליונים, לא יודע, עשרות מיליון, לא יודע איזה מחיר ייתנו עליו. יש ברסלבים עשירים שיתנו עליו קולון, או יעשו קבוצת משקיעים. אתה יודע, מה זה בשבילם? אמרתי לו, איך אתה לא מוכר את זה? אני מכור את זה במיליונים. הוא אומר, שאלתי את רב חיים קניאבסקי אם למכור את זה. אמר לי, הלכה אין מוכרים ספר תורה. לא מוכר. יש לו אמונת חכמים. אמר לו ככה חכם, עד היום הספר הזה בעלותו, ועד היום הוא חי גם. קרב לגיל 80 כבר. ואז זה היה לפני 20 ומשהו שנה, הוא היה בן 60 בערך. אז קוראים בספר הזה? כמעט ולא, הוא גם כבד מאוד להגביע אותו פעם, אנשים לא חזקים. אתה יודע איזה כובד הוא? זה ספר, זה מטר גובה. והוא מאוד כבד. היום עושים את הספרים מאוד קלים, היום אתה נותן לבן אדם הקבעה ספר תורה אשכנזי, אם זה בתחילת התורה, בראשית ברא אלוקים, צד אחת מתמוטט לו, צד השני. אתה יודע, צריכים 4 אנשים להחזיק. כבד! והספר תורה הספרדי עוד יותר, עם כל התיבה גם, עם הכסף והרימונים, בכלל. דרך אגב, יש 2 גרסאות בספרי תורה, נכון? יש את השיטה של האשכנזים על 2 המקלות האלה, ויש את הספרדים שזה בתוך תיבה. איזה מהם היה לחז"ל? איזה מהם? כמו הספרדים בתוך תיבה, או על 2 מקלות? התשובה כמו של האשכנזים. 2 מקלות. איך אני יודע? מה, אני הייתי שם? איך אני יודע? בגמרא מקרה ששניים אחזו בספר תורה. יפה מאוד. שניים אוחזים. שניים היו לומדים בתורה וכל אחד משך לצד שלו. אתם יודעים איך זה. זה משך מהמקל לצד שלו והוא משך לצד הזה ונקרא ספר תורה באמצע. אם זה היה ספר תורה ספרדי בתוך תיבה שימשכו עד מחר, אז הקלף בחיים לא היה נקרא.
מקסימום התיבה הייתה נשברת או נשרטת, אבל הקלף לא היה נשבר כי הם היו מושכים מהעץ או מהכסף, אבל לא היו נוגעים בקלף. מכאן ראה שהיה שתי מקלות וכל אחד משך לצד שלו וזה נקרא באמצע. מה שכתוב נקרא באמצע כנראה נפרם התפר, קשה לקרוע את הקלף כי זה אור, כנראה התפר נפרם, זה מה שקרה וזה ראיה. טוב, עכשיו תגידו לי, התימנים הם בתפילת מנחה מתעטפים בתלית ואף אחד אחר לא מתעטף בתלית, לא חסידים, לא ליטאים, לא ספרדים, אבל התימנים שמים גם בערבית, שמים תלית. מי צודק, התימנים או שאר העדות? אה? מה אתם אומרים? כתוב בגמרא, כתוב בגמרא שהיה מעשה עם נקדימון בן גוריון, שהוא רצה שיהיה מים לעולי רגלים, כי לא היה מים, לא ירדו גשמים. הוא בא לאיזה גוי עשיר, אמר לו, תלווה לי כך וכך כסף, ואני פורע לך את זה עד יום כך וכך בשעת השקיעה. אם ירדו גשמים והתמלאו לך כל המאגרי מים שלך, אז אני לא חייב לך. אם לא, אני צריך לשלם לך וכו'. אז הגוי הזה חיכה, עוד שעה שקיעה, אני הולך לעשות כסף גדול על המים שנתתי לו. חיכו, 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 עבר הזמן. עכשיו כתוב שם שנקדימון התעטף בתלית, זה היה לקראת שקיעה, ונכנס להתפלל. מה אתה מתעטף בתלית? מנחה, זמן מנחה, מתפללים בלי תלית. פה אתה רואה שגם במנחה שמו תלית. עכשיו התימנים והעיראקים הם אומרים ווה, לא אומרים ווה. ווה דוד, ווה משה. מי צודק? הספרדים והאשכנזים שאומרים ווה, או התימנים והבגדדים שאומרים ווה? מי צודק? אה? מה אתם אומרים? ווה או ווה? ווה. ווה לא צודקים. איך זה יכול להיות? אני אגיד לכם איך. הרב בן ציון אבא שאול זצ"ל, גדול עולם, גאון הגאונים, ענב הענבים, הוא מלומד בייסורים. קיצור, כל מה שאדם צריך כדי להגיע למדרגה הכי גבוהה בעולם הבא היה בו. אשתו נפל לה 12 ילדים. 12 מסקארג' היה, הפלות, טבעיות. מגיע לחודש מסוים, נופל העובר. מגיע, נופל. סוף נולד בן אחד. בן אחד נהיה לו, זהו. והיה משותק בלוויה של רב יעקב מוצפי, שהיה גדול עולם, אף בית דין של ירושלים, שלקח על עצמו את כל האיסורים, הוא נפטר, רב בן ציון שכב ככה על הקבר שלו, באותו שנייה הוא קיבל שיתוק. אז אמרו שהוא לקח על עצמו את האיסורים של עם ישראל. בקיצור, היה, איך אומרים, ענק שבענקים, עמל בתורה כל ימיו, מידות מושלמות. דבר מדהים. אז הוא מביא ראיה, יש מחלוקת בפוסקים, בשבע ברכות שמברכים בחופה, אומרים על ידי חופה וקידושין עם וו, או על ידי חופה בקידושין עם בית בלי דגש. לא בטוח, כי שניהם נשמעים ו, וקידושין וקידושין, בית לא דגושה, היא כמו וו, נכון? אז אומר, אז לא יודעים באמת מה באמת נוסח המקורי של הברכה. האם החכמים תקנו להגיד על ידי חופה וקידושין, כאילו זה שני דברים שונים, חופה זה חופה וקידושין זה קידושין, או על ידי חופה שמתבצעת בקידושין. הבנתם את הספק? אם הוו היה ווה, בחיים לא היה ספק. על ידי חופה וקידושין. על ידי חופה וקידושין. אין שום דמיון ביניהם. תראו איזה ראיה הוא מביא. תראו מה זה גאון. מי היה חושב על כזה דבר? תגידו לי אתם. הייתי נותן לך 1,000 שנה עם $1,000,000 על השולחן להביא ראיה למה הוא הוא לא הצודק. היית מוצא כזו ראיה? מה אתם עמומים? אתם עמומים מגדלותו או אתם עמומים מהסיפור? או שיש פה תימנים שעכשיו בקריזה? יש פה תימנים שעכשיו בקריזה? אתה? וואי, הסתבכתי. ועוד שורה ראשונה. אני כמובן לא מביע עמדה, אני רק אומר לכם מה אמרו גדולי ישראל. בכל אופן, נחזור לעניין.
אז באמת, אתה בדרך כלל תופס אותי אם אני שוכח איזה משהו. אני עד עכשיו סגרתי את כל הפינות או שנשארו לי... אני פספסתי, האם סגרתם את חודש קולקטיבי? לא, אני עוד לא התחלתי אפילו. עד עכשיו זה היה רק ההקדמה למבוא. עוד מעט נעבור למבוא ואז נתחיל את הדרשה. לא, לא לדאוג, לא, סתם, אני מפחיד אתכם, סתם. בקיצור, נתקדם, נתקדם. אז יש ענישה קולקטיבית על ידי בני אדם על פי ציווי האל, כגון מחיית זרע עמלק או מחיית עיר הנידחת, עיר שכולם הודחו לעבודה זרה שם, כולם עובדי אלילים, צריך למחות את העיר הזאת, כולם שם מורדים בהשם. אז עכשיו אתה בא ומוחה שם את כולם. איך אומרים בערבית? מחה אסמו. מוחה את שמו. תראו איך השפה הערבית זה חיקוי של העברית. חלק גדול מהמילים שלהם באו מה... רואים שזה בא מעברית, כן? אז עכשיו אני שואל. בתורה כתוב ששכם בן חמור הוא אנס את דינה, ביתו של יעקב אבינו. מה עשו שמעון ולוי? הרגו את כל אנשי העיר. האם מותר להרוג עיר שלמה בגלל שאחד מהעיר הזאת פשע? איפה נראה שיש יותר לזה? מה זה? זה רצח עם. אם עכשיו דוגמה, יבוא ערבי חלילה, יאנוס בת ישראל, מותר לנו על פי התורה ללכת לכפר שלו ולשחוט שם את כולם? אם היינו עושים, היינו מקבלים על זה שכר או עונש בשמיים? זה שכתוב בעשרת הדיברות לא תרצח, הכוונה לא תרצח יהודי ולא תרצח גוי. אתה לא יכול סתם לרצוח גוי. גם נגיד יש לגוי הזה דעות שלא מוצאות חן בעיניך. גם אתה יודע שהוא לא מת עליך בלשון המתה. האם מותר לך לרצוח אותו? רק אם הוא בא להרוג אותך. הבא להורגך, משכם להורגו. אבל זה גם ביהודי מותר. יהודי בדרך להרוג אותך, אתה לך להרוג אותו רגע לפני. אין הבדל. אז אין יותר לרצוח גוי. אז אם אתה בא סתם הורג גויים כביכול שלא עשו לך שום דבר, בגלל שאחד מהמשפחה שלהם או מהעיר שלהם עשה מעשה, מותר או אסור? אז איך שמעון ולוי מבחירי השבטים, לוי זה שבט של משה רבנו, לא לשכוח, כל הכהנים באו מהם, איך הם העיזו לעשות רצח של עיר שלמה? מה זה, הם קריזיונרים? תפסו קריזה והלכו, הרגו את כולם? למה לא תפסו אותו והרגו אותו? מה אתה הולך להרוג אותם? מה הם אשמים? אולי חלק מהם נגאלו מהמעשה, אולי חלק מהם כאב להם שהבן של המלך שלהם עשה כזה דבר. נכון או לא? שאלה טובה או לא? ומה אתם אומרים, יעקב אבינו הסכים איתם או לא? מה הוא אמר להם? אחרתם אותי. מה, איך עשיתם כזה דבר? האם מצינו ששמעון ולוי קיבלו עונש על המעשה הזה? האם הקדוש ברוך הוא גער בהם? כלום. סימן שהשם הסכים איתם. אז מה הולך פה? נהיה פה סלט. אז מותר או לא? להרוג סתם אנשים. לא היה דין. יפה מאוד. יפה מאוד. יש פה חזקים היום. לגויים יש מצווה, אחת משבע מצוות בני נוח, זה דינים. הם חייבים לעשות משטרה ובית משפט ולעשות מערכת חוקתית ולשפוט אנשים שפושעים נגד החוק. כדי שלא יהיה אנדרלמוסיה. מה זה פה? יהיה פה בלגן, ג'ונגל. אז עושים חוקים. וכיוון שלגוי אסור לאנוס אישה, לחטוף אותה, גוי שחוטף אישה, איזה עונש מגיע לו? מוות. לגנוב נפש. מה שכתוב בעשרת הדיברות לא תגנוב, הרבה טועים. הם חושבים שמדובר על גניבת כסף. לא מדובר שם על גניבת כסף, מדובר על לגנוב נפש שם. זה עונש מוות. לגנוב כסף משלמים כפל. זהו. גנבת 1,000, תחזיר 2,000, נגמר. אתה יוצא, מתוך דקה אתה יוצא חזרה לרחוב. תפסו אותך, אם אתה באת והחזרת לבד, אין שום עונש. עשית תשובה, החזרת. אבל אם תפסו אותך, אתה משלם כפל. זהו.
ואם זה גנבת שא או פרה ושחטת, אתה משלם פי ארבע, פי חמש, זהו. זה העונשים בתורה. אז עכשיו אני שואל אתכם, כיוון שאנשי העיר לא מחו, לא צייצו, שאחד מהם תפס בחורה וגנב אותה ואנס אותה וכו', ולא עשו שום דין, לכן כולם התחייבו בעונש מוות. כי שבע מצוות בני נוח, כל העבירות שבשבע מצוות בני נוח יש עליהם עונש מוות. אחד העבירות שאסור לעשות לגויים זה לגנוב כסף. גוי שגונב כסף חייב מיטה, הוצאה להורג. יהודי שגונב כסף לא חייב הוצאה להורג. אין מוות על זה. אלא אמרתי, הוא משלם ונגמר. אבל גוי שגנב חייב מיטה. אבל, השאלה היא כזאת. אם ככה, אז הם עשו בסדר. אז מה יעקב אבינו אמר להם, אחרתם אותי? נכון? אז בואו נראה. יעקב לא כעס על עצם הריגת תושבי שכם, רק על התוצאות של המעשה, על התזמון. ויאמר יעקב אל שמעון ואל לוי, אחרתם אותי להבאישני ביושב הארץ, בכנעני ובפריזי, ואני מתי מספר נאספו עליי ויקוני ונשמדתי אני וביתי. הוא לא אומר לכם איך, הוא לא אומר להם איך עשיתם כזה דבר, אתם רוצחים, יצאו ממני בנים רוצחים, איך לא פחדתם מהשם? זה לא מה שהוא אמר להם. אמר להם, למה עשיתם את זה בלי להתייעץ איתי? עכשיו אני פה במיעוט, יקומו עליי פה כל הגויים, ישחטו את כולנו. הייתם צריכים להודיע לי מראש כדי שנתכונן למה שיהיה. למשל, שהיה בארצות הברית משפט שהתנהל, לא יודע, איזה שנה, שנתיים, איזה לבן אחד ירה בשני אנשים שבאו, אז אתם זוכרים שהפרעות? באו אליו, באמריקה להרבה אנשים יש נשק בבית, חוקי, מחזיקים נשק. אם זה אקדח קטן, צריך רישיון, כי אקדח אפשר להחביא, אבל אם זה רובה ארוך, לא צריך רישיון. כל אחד יכול להחזיק רובה ארוך, כי רובה ארוך אי אפשר להחביא אותו בכיס. אתה יוצא איתו, אז יודעים להיזהר ממך שיש לך נשק. זה החוק. זה חוק של איזה 200 שנה, מהתקופה שפעם כולם היה להם רובים. אז כן, אז עכשיו הבן אדם הזה באו אליו, אמרו לו, אנחנו רוצים להרוג אותך. הלך, הביא נשק, ניסו לחטוף לו את זה, ירה בהם, הרג אותו, היה לו משפט. כמו שהיה, אתם זוכרים, שי דרומי? יש חוק במדינה שנקרא חוק דרומי. בעקבותיו שינו את החוק. ועכשיו היה לו מזמן החייל והחיילת הזאת בשוק הערבי, והיה עכשיו עוד אחד שירה באחד שגנב לו את הרכב עם הקרוון. היו כמה מקרים דומים. אז באמת, בואו רגע ננתח את זה על פי התורה. חוק דרומי, נכנסים אליך ערבים באמצע הלילה לגנוב לך כבשים. אתה בסכנת חיים? ודאי. הם הורגים על כל שטות. אם אתה תקום ותלך ואם ישמעו רעש, יראו בך. אז אם אתה יכול לראות בהם, אין שום בעיה. מהתורה מותר לך לראות ולהרוג אותם. הם עכשיו בתוך הבית שלך, בתוך החצר שלך, באמצע הלילה, יש לך דין שהבן אדם פלש לך לזה, מותר לך להרוג אותו. מה קורה אם הם כבר גנבו את הכבשים וברחו? עכשיו הם עם מגב, בורחים. לא יודע, נגיד הם עגלה, שמו הכל בעגלה והתחילו לברוח ואתה יכול לראות בהם, מותר? תקרא להם, יש פה אירוק, תעשו בסירה בהם. מותר או לא? לא, עכשיו שכבר אין לך סכנת חיים, הם בבריחה. האם על גניבה מותר להוציא מישהו להורג, יהודי או גוי? אסור. היה פה מקרה עכשיו, שזה אחד גיבור צהל, ששיקל איזה בן גם. הערבי ניתק את הוון הזאת שלו, טראק, לא יודע איך קוראים לזה. היה מחובר לקרוון, הוא היה שם בתוך הקרוון. ניתקו את זה, שלושה אני חושב הם היו. טנדר. אז הוא נכנס לתוך הטנדר, התחיל כבר לנסוע. בא היהודי מהצד, דרך החלון הרחוק, ירה בו והרג אותו. השאלה היא, איך זה ייתכן שבבית משפט שונא השם ושונא תורה ושונא אמת,
ואוהב שמאל וערבים וחמאס וכל מיני מתואבים, איך ייתכן שלא הרשיעו אותו ונתנו לו כמה שנים מאסר? זה לא הצלחתי בחיים להבין. הוא קרא להם איזה משהו, אולי השופטים היו שיקורים באותו יום. אבל באמת, באמת פה, לפי התורה, הוא אשם. כי למה? כי כבר אין לך סכנה, זהו, הם עכשיו כבר גנבו. אז למה אתה לא ירית בגלגלים? אתה באת מהצד, הוא מתחיל לנסוע, תראה בגלגל הזה, תראה בגלגל השני, הלך 2,000 שקל, שני צמיגים, זהו. הוא לא יכול היה לברוח. אחרי שירית לו בשני הגלגלים, הערבי יצא. אם הערבי יכוון עליך נשק, תירה ותחסל אותו. אם הוא יברח, ברח. זה הדין של התורה. דרך אגב, זה גם הדין של המדינה. יצא במקרה הזה אותו דבר. לא מובן איך הם נתנו לו ללכת. אז אמרו, בגלל שהוא שיקל בן, אבל זה דברים לא עניינים. נכון שליבנו עליו והכל טוב ויפה. אבל התורה אומרת, שדנים דין לא מערבבים רגשות, זה נגד התורה. אם יש לך עשיר ואני באים לדין, עשיר יש לו 10 בניינים, 1,000 דיירים משלמים לו רנט, ואחד הדיירים מובטל 2 שנים, אין לו פת לחם, ולא שילם שכר דירה 6 חודשים. הוא חייב $6,000, מגיעים לדין תורה. מה הדיין חייב לפסוק? אתה חייב לשלם לו $6,000 ותפנה מיד את הדירה. אבל אין לי איפה ללכת. תבכה להשם. אבל הוא מיליארדר. הוא יחיה גם בלי $1,000 האלה בחודש. מה זה נוגע? תורה אומרת לדון משפט צדק. כואב לך עליו, תארגן לעמותה שיאספו לו כספים. היו מעשים כאלה. דיינים בבית דין הרשיעו את העני, ואמרו לו אל תלך, תחכה פה. ושלחו אותו לאיזה עשיר, מיד אחרי הדין, תלך אליו, תגיד שאני שלחתי אותך, הוא ייתן לך את הכסף. שומעים? נכון. אז מה אנחנו רואים מפה? רואים מפה שאסור בדין לערבב רגשות. גם אם יש עשיר ויש עני, ולבך על העני, והכל טוב ויפה, חייבים ללכת לפי האמת. אחר כך כואב לך הלב שהעני מסכן, אין לו איפה ללכת, ונאלצת לחייב אותו בדין, תעשה מעשה חסד ותעזור לו. סעד, תתקשר לעשירים, יש איזה עני, הרשעתי אותו יום בדין, אין לו איפה לגור, תעזרו לו. בסדר, אבל מה זה נוגע לדין? הדין חייב להיות דין אמת, מובן, כן? אז בואו נתקדם. אז עכשיו באמת ראינו פה שממשלת ארצות הברית היו מאוד מאוד בלחץ. למה? יושבים חבר המושבעים, וכבר השחורים בארצות הברית מוכנים כבר עם היד על ההדק. אלה שהוא הרג לא היו שחורים, אבל הם היו בארגון המתואב הזה שנקרא Black Life Matter. אלה שזה הסרטן בתוך אמריקה, שמאלנים ארורים. שכל הרע בעולם בא מהם, והרבה מהם לצערנו הרב יהודים, רפורמים, ארורים, שונאי תורה, כל מיני מתואבים למיניהם. Black Life Matter, אבל Jewish Life Doesn't Matter. מה זה Black Life Matter? מה זה השטויות האלה? חיים של שחורים נחשבים, וחיים של לבנים לא נחשבים, וחיים של יהודים לא נחשבים, וחיים של סינים לא נחשבים, מה זה השטויות האלה? חיים של כל בן אדם נחשבים, ברגע שאתה אומר, החיים של השחורים נחשבים, משמע כל השאר שימותו. מה זה השטויות האלה? אז מה הם אמרו? הוא הרג אותם, אבל הם היו בהפגנה למען השחורים וכו'. אם ישחררו אותו בדין, כל אמריקה תבער. כולם רעדו. ובסוף מה קרה? מצאו אותו נת גילטי, הגנה עצמית. וישר התחיל בלגן. אחד נסע עם טנדר, היה איזה מצעד של כל מיני נוצרים זקנים, נכנס, דרס את כולם, והרג איזה 5-6 במקום. למה? הוא שחור, הם לבנים, היה עצבני, דרס אותם, זקנים, הלכו ברחוב, בום, פגע בהם, הרג את כולם. למה אמרו לו? התעצבנתי מהפסק דין. הבנתם? זה אמריקה. וכל העולם, כן, טוב. בקיצור, רבותיי, נתקדם. תשמעו טוב. אז באמת, ראינו מיעקב, שזה באמת לא ראיה,
כי שם כולם התחייבו מיטה, זה לא עונש קולקטיבי. כולם היו חייבים, אז אין כאן ראיה. הרמב"ן, רבי משה בן נחמן, לפני כמה שנים הוא חי? 750 שנה. הוא בערך כמעט 100 שנה אחרי הרמב"ן, 70 שנה אחרי. הרמב"ן פירש שכולם היו חייבים מיטה גם עוד לפני מעשה דינה. כי הרי כמעט ואין גוי שהוא לא גנב. כמעט כל העולם גנבים, לא רק הגויים. גם אצלנו לא חסר. אז מה זה? אבל אצלנו מי שגונב הוא לא מתחייב מיטה. זה כל העניין. אצלם מי שגונב הוא מתחייב מיטה. אז כמעט ואין גוי היום בעולם שיכול להגיד ידי נקיות. כי הרבה פעמים הוא גוזל בלי לשים לב. נגיד, חסר לו איזה לבנה, הוא לוקח מהערימה של השכנים. לבנה אחת, ביג דיל. מה, אני עכשיו אסע לחנות לחפש? הנה, אתה יש לך אקסטרה. השכן לא צריך את זה, הוא גמר את העבודה שלו, נשארו לו כמה בחצר. אז הוא הולך ולוקח, הגוי. הוא חייב על זה מוות. גוי גנב חטאת, חייב על זה מוות. כמה פעמים נתת לו את מצחן בעיניו, הוא הלך. אפשר להשאיל ממך רגע את העת? כן, אבל תחזיר, אחרי דקה נעלם. או גונב לך את החוט מעריך. הוא עובד בבית ליד, הישמעאלי, אין לו עכשיו חוט מעריך, מה הוא יישא לחנות? מסתכל שאתה לא שם, בא מנתק את זה, גונב לך 100 שקל. מתחייב מיטה. בקיצור, אתם מבינים את העניין? כמעט, כי אין כזה מציאות שהיום יש גוי בעולם שהוא לא חייב מיטה, מדיני שמיים. אז אין פה שום תביעה על שמעון ולוי, מה תגיד? הם היו חייבים מיטה בידי שמיים, וככה השם גלגל, ככה אומר הרמב"ן. קל וחומר שעל מעשה דינה הם התחייבו עוד פעם מיטה, אז בכלל אין ספק, פעמיים כבר, כן? הלאה, בואו נתקדם הלאה. גדעון ואנשי פנואל, בתנ"ך יש סיפור. הנביא מספר, בעת מלחמת גדעון נגד מלכי מדיין, ביקש גדעון מאנשי העיר סוכות, לחם עבור אנשיו, תנו לנו אוכל, חיילים שלי רעבים. שרי העיר סרבו, וגדעון נשבע כי בשובו מהמלחמה ידוש את בשרם בקוצי המדבר ובברקנים. מה אמר להם? אני אגלגל אתכם על קוצים. כל הגוף שלכם מתמלא בקוצים. גם אנשי פנואל סירבו לבוא לעזרתו. כן? נשבע להם גדעון כי יטוץ את מגדלם. היה להם כנראה איזה מגדל גבוה שלקח להם הרבה שנים לבנות. אני אוריד לכם את מגדלי התאומים. ככה אמר להם, כן? אז באמת, שהוא חזר הרג את כל אנשי פנואל. אז כל הפרשנים שואלים, איך זה יכול להיות? בעיר הסמוכה סוכות הוא העניש רק את השרים, לא נגע באנשים, אבל בפנואל כולם מתו. אז כתוב במפרשים שגדעון לא התכוון להרוג את אנשי פנואל, הוא עשה זאת רק כדי שהם באו למנוע את נפילת המגדל. אז נהיה מלחמה, אז במלחמה אתה הורג את כל מי שנלחם, אין הבדל, חייל שהוא נהג וחייל שהוא נושא רובה וחייל שמביא את האוכל, זה מלחמה עכשיו. במלחמה הורגים את האויב. לא מתחילים לעשות חשבונות איזה חייל יש לו כרגע דם על הידיים ואיזה חייל רק מבשל לחיילים. זה לא עובד ככה. מדובר פה עכשיו במלחמה. אתם באים להילחם, דינכם מוות. הייתם נכנעים, לא הייתי נוגע בכם. אני מוריד לכם את המגדל והולך. אבל בפנואל לא נלחמו. אז הוא בא ועשה להם מה שהוא אמר להם, רק לשרים שסירבו לתת אוכל לחיילים. אם תשאלו, ומי אמר שהם חייבים לתת לך אוכל? אני חייב לך משהו? אז מה זאת אומרת? אני לא מבקש ממך בחינם. שלם לך על זה. לאחרים אתה מוכר. למה לנו אתה לא מוכר? אז אתה משתף פעולה עם האויב. למה אתה לא רוצה לתת לנו? הבנתם? באמת... יש עוד דוגמה בתורה, הרג בני אפרים. הנביא מספר שאחרי שיפתח נלחם עם בני עמון, אנשי שבט אפרים התכנסו על כך
וכעסו שהוא לא צירף אותם למלחמה. באו ליפתח, אמרו לו, למה אותנו לא לקחת למלחמה? אנחנו שבט אפרים. ויצעק איש אפרים ויעבור צפונה ויאמרו ליפתח, מדוע עברת להילחם בבני עמון ולנו לא קראת ללכת עמך? בעתך נשרוף עליך באש. נשרוף, היו אנשים אלימים. כל דבר סוגרים במלחמות. נשרוף לך את הבית, שאומרים לו, כן? ויאמר יפתח עליהם, איש ריב הייתי, אני ועמי ובני עמון מאוד, ואזעק אתכם ולא הושעתם אותי מידם. וירא כי אינך מושיע, ואשימה נפש בכפי ועברה אל בני עמון, ויתנם השם בידי. ולמה עליתם אליי היום הזה להילחם בי? ויקפוץ יפתח את כל אנשי גלעד, וילחם את אפרים, ויקו את אפרים, וכו'. וילכוד גלעד את מעברות הירדן וכו'. מה היה הסוף של כל זה? כן? כמה מתו במלחמה הזאת? 42. מלחמת אחים, מלחמת אזרחים, כמו שלצערי הרב יהיה פה בסוף, כמו שהעניינים מתגלגלים. זה רק עניין של זמן. גם בארצות הברית יהיה סיביל וור, כבר היה פעם אחת, ועומד להיות עוד אחד. ששני הצדדים, ההפרש ביניהם הולך ומתגדל משבוע לשבוע. פעם השמאל והימין היו מאוד קרובים זה לזה. בתקופת בן גוריון, בתקופה של רבין ובגין, ההפרשים יחסית היו קטנים. והרבה, למשל בן גוריון הוא יותר ימני מביבי. ביבי שמאלני ליד בן גוריון, ובן גוריון היה קומוניסט. מבחינת דת, בן גוריון הוא הרבה יותר דתי מבנט ומתן כהנה וכל שאר הליצנים שמסתובבים פה עם כיפה. שדיברו עם בן גוריון, שהיה קומוניסט, שאלו אותו, האם זה שהגענו לארץ זה בזכות כוח עליון או בזכותנו? יש, אני ראיתי את הרעיון הזה. הוא אמר, בוודאי, הכל מבורא עולם. בלעדיו לא היינו מגיעים לפה. כל דבר שקורה בעולם זה ממנו. ואז שאלו אותו על הערבים, אם אפשר להגיע איתם להסכם, אמר, הם לא שייכים פה. התורה נתנה לנו את הארץ, הארץ שייכת לנו ולאבותינו, מעולם לא עזבנו את הארץ, אין מה לעשות איתם הסכם, הם הפולשים. אז מי היה יותר ימני, הוא או ביבי? ביבי עוד פעם דיבר על שתי מדינות פה. בן גוריון בחיים לא היה מסכים שתי מדינות, או לעשות הסכמים, או לשבת עם האחים המוסלמים. למרות שהוא נחשב קומוניסט, יעני אבא של השמאלנים. השמאלנים של היום הם יותר גויים מגויים. הלוואי כבר היינו עושים עם גויים מאמריקה, ממשלה, מאשר עם השמאלנים פה, שקוראים לעצמם יהודים. שונאי ישראל גמורים אלה. לכן אני אומר שזה רק עניין של זמן עד שיהיה פה מאומות והפגנות ומלחמה ברחובות. וברגע שהאלימות מתלהמת ומתלרחבת, מי יודע איפה זה ייגמר. ואם אתם חושבים שזה לא קרה, הנה אני מביא לכם ראייה עכשיו. כמה מתו פה? 42 אלף. מלחמת אחים היה פה בארץ. 42 אלף איש, תקראו על זה בשופטים פרק י"ב, פסוקים א' עד ז'. יש עוד דבר, פילגש בגבעה. כמה מתו בפילגש בגבעה? 50 אלף איש, עוד מלחמת אחים. הנה לך שני מלחמות אחים, כמעט 100 אלף הרוגים פה בארץ. יהודים הרגו יהודים. מה היה בפילגש בגבעה? עם ישראל הרגו את כל שבט בנימין כמעט. כולל את הבהמות. ושרפו להם את כל הערים באש. שומעים? זה עונש קולקטיבי לחלוטין. מה, כולם מגיע להם למות? היה מעשה עם פילגש בגבעה. מה אתה הורג את כל השבט? כן? רוצים לגדוע את השבט, שמו אותם גם בחרם, שלא התחתנו איתם. אז באמת, כמו שהסברתי, בשעת מלחמה אין כזה דבר עונש קולקטיבי. אם יוצאים שני קבוצות למלחמה זה בזה, כולם דמם בראשם. כל מי שיוצא למלחמה, דינו, אם ימות, ימות. הוא לא יכול להגיד, אי, אני לא, אני הכריחו אותי, אני לא רציתי, אין כזה דבר. בקיצור רבותיי, אני רוצה לומר, למה אני אמרתי לכם את כל זה? בשביל להגיע לעיקר, ואז אני אתן לכם קצת זמן לשאלות. מה העיקר?
אתם שואלים את עצמכם, למה אלה ששומרים מצוות פה כל כך צריכים לסבול בגלל שיושבים לנו חצי עם פה שונא תורה? לא מספיק אנחנו סובלים מהם, אנחנו גם צריכים לקבל עונשים מהקדוש ברוך הוא? שם עלינו את האחים המוסלמים, שם עלינו את אנשי מרץ המתואבים, שם לנו את אביגדור ליברמן הנאצי וחבריו, שם לנו את השוטה ראש קש יאיר לפיד, האתאיסט שונא השם. אלה שולטים בנו, הליצנים האלה, על מה נענשנו ככה? איפה הצדק האלוהי? כל אחד שיקבל מה שמגיע לו, הרי כתוב יש בחטאו יומת. מה אנחנו אשמים? אלה שומרי המצוות, אלה לומדי התורה, חותכים להם באוכל של הילדים שלהם כל יום יותר ויותר. מענישים את הנשים שלהם שלא יוכלו ללכת לעבודה, שירבו ללחם. לוקחים להם את הקצת שהיה להם. מגדפים את התורה ואת הישיבו ועושים עליהם ביקורות כל יום יומיים. נלחמים בנו. שונא השם נלחמים. אז מה אנחנו אשמים? הרי אנחנו לא רוצים כזה ממשל מתואב. אנחנו לא רוצים מצעדי תועבה. אנחנו לא רוצים נישואים חד מיניים. אנחנו לא רוצים לשבת עם רוצחי ישראל מוסלמים שקוראים להשמדתנו. אנחנו לא רוצים חילולי שבת המוניים. אז למה אנחנו נענשים בגלל הרשעים האלה? מי יכול לענות לי? לא אתה. מי פה יכול לענות לי? רגע, אתה זו האופציה האחרונה שלי. פה אני רוצה, זה קהל חדש. נו, מי יכול לתת לי תשובה? טוב, אין ברירה, נעביר אליך את... אולי בגלל שאנחנו לא זועקים. או, מי אמר את זה? זו הסיבה. מי שלא מוחה, נתפס באבון. אמר לי איזה מנכ״ל של ארגון ענק פה, כל פעם אומר לי, תפרסם את זה, תפרסם את זה, בקבוצות שלך. אני אמרתי לו, אני הכל עושה בשבילך. אבל דבר אחד אני אומר לך, אתה תוכן מים. אומר לי, למה? הנה, תפרסם את זה, תראה מה הבגץ פסק. תפרסם את זה, תראה מה ליברמן אמר, תראה מה הוא אמר, תראה מה הכהנה הזה עושה. אני מפרסם, בסדר. אני אומר לו, אתה לא מבין. כל זה זה תחינת מים. זה לא נקרא מחאה. אתה רוצה לראות מחאה? אני אגיד לך מה זה מחאה. אם אני הייתי פה המנהיג, הייתי אומר, רבותיי, כל מי שאכפת לו מבורא עולם, ומזה שהמתואבים השתלטו לנו פה על הארץ, ועשו יד אחת עם שונאי ישראל, ואוכרים פה את התורה ואת הישיבות ואת היושר התורני, מי שאכפת לו יוצא איתי עכשיו לשבוע מהומות בכל רחבי הארץ. חצי מיליון איש מסביב לבגץ. כל מקום ומקום, ליד הכנסת, עוד חצי מיליון איש. עומדים וזועק, לא אמרתי אלימות, לא אמרתי להרוג, לא אמרתי לשרוף, לא אמרתי להרביץ, שום אלימות. רק זועקים, שמה ישראל, השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים, הגיעו מים עד נפש, צעקות, בחיות, קריאת תהילים, כמו מרדכי, הוציא את כולם שלושה ימים בשושן הבירה, כל הילדים, כל הישיבות, שלושה ימים צמו, מתי זה היה? בליל הסדר. יום טוב, לא אכלו מצות, לא היה ליל הסדר, לא חגגו יום טוב, כולם צמו ביום טוב. לבשו שק ואפר וישבו שלושה ימים בשושן הבירה, מקום של גויים, תגיד כמו מנהטן. עכשיו יש גזרות נגיד על היהודים בארצות הברית, יושבים עכשיו מאות אלפים במנהטן, צמים, בוכים, צועקים, מה יעשו? יהרגו מיליונים עכשיו? יצאו לכאן שלושה מיליון איש לרחובות, חרדים, דתיים וימנים. שהם לא דתיים, אבל ימנים, שרואים מה עשו פה במדינה הזאת. שבוע ימים, הפגנות בכל הארץ. לא נפסיק עד שמשנים פה את הכל. אין יותר גם, אין כזה דבר יותר. אין יותר תקשורת שמאלנית, אין יותר בג"ץ שונא ישראל ושונא תורה. לא יהיו כאן כאלה דברים יותר. אתם רוצים כאלה מדינה? תצטרכו להרוג אותנו קודם. שבוע ימים, והמשיח מגיע. מובטח, המשיח מגיע. הלוואי שהייתי יכול לענות בשם הרבנים. מי אני לענות? בואי אני אגיד לך דבר אחד. אם לי היה את הכוח, אני הייתי עושה את זה. אבל אין לי את הכוח. מי ישמע בקולי? אם יבוא 10,000 איש, אני אהיה מופתע. זה צריך מישהו שיש לו את הכוח להביא מאות אלפים. זה לא חייב גם להיות איש חרדי. זה יכול להיות
אחד כמו ביבי, שיש לו חצי מהעם שרוצה אותו, לאחד את כל החרדים ביחד עם הרבנים, ואת כל אלה שתומכים בו, ולצאת לרחובות, בלי אלימות. שמאלנים הם אלימים, ראיתם בבלפור מה הם עושים. כל מי שרוצה לדבר, הם סותמים לו את הפה בכוח. בכוח. ימנים הם לא אלימים, עושים להם שם רע. הימנים אף פעם לא סותמים להפגנות של השמאל את הפה. הם תמיד מדברים חופשי. ימנים לא מאיימים, נשים לכם פצצה. זה רק הם עושים. מתקשרים, אם הוא ידבר, אני הייתי צריך ללכת ללונדון, הרפורמים והשמאלנים וההומואים עשו יד אחת נגדי, שלא ייתנו לי לבוא לאנגליה. שומעים? למה? מה, אני אדבר עליהם? הרי אני קורא אותם בדרשות שלי. אני האויב מספר אחד שלהם. איך ייתנו לי לבוא לדבר בלונדון? זה מה, בחצר שלהם אני אדבר? כמו שעכשיו אני אבוא לבלפור שם, לשמאלנים, ובתוך ההפגנה שלהם יגיד להם מתואבים רשעים ארורים, ימח שמכם וזכרכם, שונא השם, שהשם ימחק את כולכם. מה יקרה לי שם? יסכלו אותי שם. אז אלה השמאלנים, הם רק טובים בסיסמאות, חופש הדיבור, חירות האדם, איזה חירות, איזה חופש. רק ימני פותח את הפה, מיד מכניסים לו חול לתוך הפה, שבטעות לא יגיד מילה. מי נותן, למי נותנים פה לימנים לדבר בכלל? אתם ראיתם פעם באולפן שאיזה מישהו יבוא ויגיד את עמדת הימין או עמדת החרדים ולא יקפצו עליו ארבע ערב רב, שונא השם, ויתקיפו אותו מכל הכיוונים, ומילה אחת למה שהוא רוצה להגיד לא נותנים לו להגיד? קרה פעם שנתנו לימני לדבר דקה? אפילו אני הייתי בתוכנית של התמי הזה, אמנון לוי, והיה עוד שני רבנים איתי, לא יודע אם ראיתם את התוכנית הזאת. היה אחד הנחמד, זה הרב יגאל כהן. הוא הנחמד, באמת נחמד. היה משעשע, מי זה? הרב קבס. הוא חוץ מזה שדרשן טוב, הוא גם יודע לבדר. והיה הזועף. מי זכה בתואר הזועף? אני, אני רוצה להגיד, הנה גם לדת יש כל מיני טיפוסים. יש את הנחמד, יש את המשעשע, ויש את השור הזוהם. בסדר. ריין אותם, ריין אותי. כמובן הרעיון היה איזה שעה וחצי. אני כבר אמרתי לאבישי, אתה יודע שמכל השעה וחצי הוא יחתוך רק את הקטעים שהוא רוצה, וכבר יסלף את הכל. לכן, חכם עיניו בראשו. איזו החכם? הרואה את הנולד. אנחנו נעשה לו הפוך על הפוך. מה נעשה? אתה תעמוד בצד עם המצלבה וצלב את כל הרעיון. אז הוא בא, התמקם בצד בתוך האולפן. הוא מראיין אותי, אני יושב מולו כיסא מול כיסא, ואבישי עומד שם עם המצלמה בפינה, והוא לא ראה אותו, הוא לא שם לב. הוא התחיל לדבר איתי, וסיפר לי שהוא היה בניו יורק, הוא היה במנהטן. איך שנכנסתי, אני אתאיסט. בסדר, אתה אתאיסט, כפיים. עוד פעם, אל תנסה להחזיר אותי בתשובה. אין אחד שלא ניסה. אני 40 שנה כתב לענייני חרדים. הייתי כתב עיתון במחנה, הייתי גר במנהטן, הייתי נוסע לאדמו"רים של סאטמר במונרו. מה אתה חושב? הם לא ניסו להחזיר אותי בתשובה? חבל לך על הזמן, אני אתאיסט, אני אתאיסט, אני אתאיסט, כל שנייה. בקיצור, אנחנו מדברים, מתחילים לדבר, איזה רבע שעה לתוך הרעיון, פתאום הוא קלט אותו עם המצלמה. אומר, מה זה? אמרתי לו, זה הצלם שלי וזה. אומר לי, מה, אתה לא סומך עליי? זה כמו שהחתול שואל את בעל הגבינה, מה, אתה לא סומך עליי? מה אתה מחביא את הגבינה במקרר? עכשיו, אני חשבתי, מה אני אענה לו על כזו שאלה? אתה לא סומך עליי? יכולתי להגיד לו, אתה רשע, אפשר לסמוך על אדם כמוך? אבל אמרתי, לא כדאי, כי זה רק התחלת הרעיון. אני את הנוקאאוט תיתן לו עוד מעט. אז מה אמרתי לו? לא, אני מקנית את זה לצרכי האישיים, כאילו, אני רוצה לראות את זה וזה. עכשיו הוא חושב אם לאפשר או לא, כי הרי הוא יודע מה המזימה שלו. הוא יודע שהוא הולך לחתוך 99% מהרעיון ולסלף ולהרכיב חלקים, כמו שהם עושים פה כל הזמן. אז הוא חושב אם להרשות או לא, יעני אם להגיד, רגע, אני לא מסכים, לא קיבלתם רשות, אל תצלמו. אז אני קלטתי מהשפת גוף שלו שעוד שנייה יגיד לי, אני לא מסכים. מיד התחלתי לענות לו על השאלה שהוא שאל אותי קודם. אז התחלתי לענות לו, הוא פתאום התחיל להקשיב, הוא שכח מזה. צילמנו את כל הרעיון, שכח מזה.
עכשיו הלך הרכיב, חתך מה שחתך, אנחנו אחרי כמה זמן שמנו את הרעיון המלא. תסתכלו ברעיון המלא, תראו, יש שם מאות תגובות. כולם שם חילונים, התוכנית שלו פנים אמיתיות. כל המגיבים שם חילונים, אין שם חרדים. אחד לא היה בעדו. אחד, כולם, אמנון יצא את הפרייר, תשנה את התוכנית שלך לפנים השקריות, הרב קרא אותך, אחד כתב שם, אני שונא רבנים, אבל אני חייב להודות שהרב הזה קרא אותו לחתיכות. קיצור, תראו שם את התגובות, שתגעו. אפילו העוזר שלו אמר לאחד שמואל, הכהן הצדיק, אומר לי, פגשתי את העוזר שלו, הוא אומר, הרב מזרחי עשה לו בית ספר והוא מודד, אבל חכו. בתוך כדי הרעיון, הוא לא נותן לי לדבר, כל מה שאני מתחיל להגיד הוא קוטע אותי. אמרתי, מה, אי אפשר לגמור פה משפט. אמרתי לו, אתה יודע מה, אני אעשה איתך הסכם. תן לי 5 דקות לדבר רצוף, ואחרי זה דבר רק אתה. כמה שאתה רוצה. אבל 5 דקות, אתה יכול לשתוק? אומר לי, כן. אמרתי, טוב, התחלתי לדבר. כמובן, הוא קטע אותי אחרי 3 דקות, אבל נס, הוא החזיק מעמד בשקט 3 דקות. אבל ב3 דקות האלה קראתי אותו לגזרים. פתאום אני מסתכל בעיניים שלו, ראיתי בעיניים שלו בעתה, כל הגוף שלו הצטמק, וראיתי שעכשיו הוא פוחד, נכנס בו פחד. דיברתי על יום הדין, מה יהיה הסוף שלו וזה, של הרשעים. אמרתי לו, עכשיו ראיתי אצלך נקודת שבירה. מה הוא עונה לי? אתם יכולים לראות את זה, את הקטע הזה הוא לא חתך מהתוכנית. הוא שם את זה בתוכנית המקורית, בתוכנית שלו. אומר לי, אתה צודק, איך ידעת? אומר לי, אתה צודק, איך ידעת? אמרתי, אני רואה בשפת גוף שלך. קיצור, אפילו הרשע מספר אחד פה במדינה, שונא הדת מספר אחד שבנה קריירה על הכפשת התורה והחרדים, ב3 דקות נכנס בו פחד. מה אתם חושבים קרה אחרי יומיים? מה אתם אומרים? קודם כל, הוא אומר לי, אתה יודע, הלילה אנחנו מתלווים אליך, לדרשה שלך בלילה. אני אומר לו, יש לי 2 דרשות. דרשה ראשונה, בית כנסת מרום ישראל בבת ים, 1,000 כיסאות יש שם. כנסת אחד הענקים שיש, אמרתי, וואו, איפה נפלנו. עכשיו אפילו אם הבית כנסת יהיה חצי מלא, זה ייראה ריק. כי יש שם 1,000 מקומות, מה? והדרשה השנייה, ב10:30 בלילה, בבית כנסת של הרב דניאל זר בפרדס כץ, שם הגבול בני ברק. אז אני אומר בלב שלי, עדיף שיבוא לשם, זה מקום יותר קטן, אז גם אם יש שם 200 איש כבר ייראה מלא. אבל הוא רוצה לבוא לשתי הדרשות. אני אומר לאבישי, הגענו לבת ים, תחנה פה את האוטו, לך תבדוק שם מה המצב. הם בטח כבר עם הצוות וזה. אני אומר בלב שלי, ריבונו של עולם, אף פעם לא באים 1,000 איש לדרשה, זה קשה, אבל הלילה זה יבושות אם לא יבוא. אני מגיע, אני רואה עומדים איזה 100 איש במדרכה. מרום ישראל, מי שהיה שם פעם. 100 איש עומדים במדרכה, והוא עומד שם עם הצלם שלו. ואני מגיע וזה, אני חושב לעצמי, כנראה כל האנשים מחכים לי בחוץ, כנראה רק בפנים. אז אני מדבר איתו, אז הוא אומר לי, אני רואה שהחזרה בתשובה זה עסק משתלם. הוא חושב שכל אלה שילמו כרטיס. אז אני אומר לו, איזה עסק? איפה יש פה עסק? זה הכל פה בחינם. בקיצור, אני נכנס בפנים, קיבלתי שוק, בית כנסת מפוצץ, אנשים. כולם קמו, התחילו לשיר, והעיניים של התמי הזה יצאו מהמקום. מסתכל ככה, כל הערב הולך ככה, מסתכל. אחרי זה הוא בא גם לערב השני, גם 700 איש. 3 קומות, אנשים ברחוב, מסך בחוץ. איך אומרים? יש ברוך הוא עשה 2 ניסים גלויים באותו לילה. הרב, יש עוד נס. מה הנס השלישי? לפני 3 שנים בערך הייתי בקריית ים. והרב היה שם, בערב, בלילה. ועמדה אחת, זה אני זוכר, אני ממש זוכר את זה עד עכשיו, עמדה אחת בחורה צעירה. עמדה, אנשים שאלו אותך שאלות, ואז היא עמדה. ואז היא אמרה, אני חזרתי בתשובה, בעקבות הרעיון עם... של אמנון זה, כזה אני זוכר. אני לא האמנתי למשמע אותך. הרבה כתבו לי. ענית לי על כל השאלות שהיו לי ברעיון הזה. מאז יצא מתוק, כל זה השם גלגל. אבל רציתי רק לסיים. אחרי כל זה, מה הסיכוי שאדם כזה ש-40 שנה בנה את כל החיים שלו על מלחמה בהשם ובתורתו ובחייליו,
יעמוד בקבר של צדיק עם כיפה ותהילים ויקרא תהילים. יומיים לאחר הרעיון, מישהו צילם אותו בקבר של הצדיק מיבניאל, כיפה לבנה על הראש, קורא תהילים. אתם מאמינים כזה דבר? עכשיו חכו. אני נתתי לעוזר שלו כמה דיסקים, תורה ומדע, חיים אחר המוות. אמרתי לו, תדאג שהוא יראה את זה. לא חלפה איזה חצי שנה, פתאום אומרים לי, ראית את התוכנית של אמנון לוי על הילד הערבי? אני אומר לו, איזה תוכנית? הוא עשה תוכנית על גלגול נשמות. זה ילד ערבי בצפון, גיל שנתיים, מדבר אנגלית בריטית שוטפת, כמו בן אדם מבוגר. אף אחד בכפר לא יודע להגיד thank you. לא לומדים שם אנגלית. מילה, הורים שלו לא יודעים באנגלית. מילה! מילה! אף אחד בכפר לא יודע אנגלית. נולד שם ילד ערבי. מתחיל לדבר אנגלית במבטא בריטי. הוא בחיים לא היה באנגליה, הוא לא מדבר... התחילו לעשות חקירה. מאיפה זה בא? אומר להם, אני בן 90 מלונדון, שנת 1910. הוא זוכר את הגלגול שעבר שלו. ומי עכשיו הולך ועושה תוכנית על גלגול נשמות? אתה מה זה? ועוד אני אמרתי לו, יבוא יום ואתה תחליף אותי פה. אומר, לא, ממש. התקיימה האמירה הזאת. אמנם הוא לא התכוון לשם שמיים כמובן, אבל מהתמה הזה יצא, אם לא, אני לא מתפלא אם יהיו מאות בעלי תשובה בזכות התמה הזה. אתם יודעים, התוכנית הזאת שמראה ילד בן שנתיים שמדבר עכשיו אנגלית, מראים לו אלבום עכשיו עם תמונות. הוא מראים לו פרה, קאו, מראים לו גמל, קמל, מראים לו סוס, הורס, מראים לו מפתח קטן, כמו של הדלתות של היום, הוא לא ידע מה זה. מראים לו מפתח ענק, מהמפתחות של הדלתות של פעם. אתם זוכרים את המפתחות הענקיות האלה? אומר, כי! יראו לו אייפון. הוא לא ידע מה זה. רק דברים שהיו קיימים ב-1910, בעולם, הוא זיהה. דברים שהם בדור שלנו, מכונית, הוא לא ידע מה זה. מראים לו אוטו, I don't know. הנה לך ראייה, מה אתה רוצה יותר מזה? תורה אומרת לך, הכל פה גלגולי נשמות. השמה שלך חוזרת, עוד תיקון, עד השורה התחתונה שאין יותר גלגולים. ובן אדם שנגמרו לו כל הגלגולים וכל הצ'אנסים, נגמר הסיפור. אם הוא נפטר בגלגול האחרון מחלל שבת, ונחרטה הנפש ההיא מהמאה, מאבד את הקשר שלו לעד ולעולמי עולמים. איך אומר הרמב״ם? נחרטים ועובדים לעד ולעולמי עולמים. יש פחד יותר גדול מזה, פסק הלכה הרמב״ם. ככה דנים את האדם בשמיים. נחרט ועובד לעד ולעולמי עולמי, 100 מיליארד שנה, זה לא התחלה אפילו, של האיבדון שלו. מחלל שבת, אנשים חושבים שזה בדיחה, זה צחוק. יהי רצון בעזרת, יש כאן שאלות לפני שמסיימים? כן. בבקשה. בגלל הקטע של הרב דוקטור, אז החלטתי שאני לא רוצה ללכת. האם עשיתי ביטול תורה או שניצלתי? שאלת שאלה טובה. הנה, הדוקטור מנסה לענות לך שם. אתם שומעים, אני אגיד לכם, אני מניסיון שלי. אתם יודעים, יש בעולם כלל ויש יוצא מן הכלל. נכון? יש כלל ויש יוצא מן הכלל. מה הפירוש? אתן לכם דוגמה. אני ב-26 שנה שמתי לב שכל בן אדם כמעט, עוד פעם, על כל 100 איש בסביבות 90 לפחות, פלוס מינוס, הרוב המכריע מאלה שהיו באוניברסיטה הם כופרים גמורים. 90% לפחות, אני בעיניים ראיתי מתוך עשרות אם לא מאות אלפי אנשים של 26 שנה של עבודה פה ובאמריקה ובאירופה. כמה שאדם יותר אקדמאי, הסיכוי הרבה יותר גבוה שהוא שונא את השם ואת התורה ועושה ממנה צחוק ומתאהב דתיים.
נכון, יש יוצא מן הכלל, יש דוקטורים חרדים צדיקים, בעלי תשובה, שהם שינו את כל ההשקפה הרקובה שהייתה להם מימי האוניברסיטה וניהו צדיקים גמורים. אבל נדיר, נדיר מאוד שמישהו היה כמה שנים באוניברסיטה של הכופרים, שהכילו אותו שם בכל מיני לוקשים ושטויות ושנאת תורה, שהאדם הזה לא נכנס לו בדם, בדי-אן-איי שלו, להיות כופר. נדיר. לכן, כל פעם שאומרים לך דוקטור, צ'מוקטור, כל אלה, ברוב הסיכויים הם כופרים, וזה לא משנה גם אם יש להם כיפה וזקן. יש ביניהם כופרים. עכשיו אני אתן לכם כמה דוגמאות שתבינו. אנשים עם כיפה על הראש, הם אומרים, אם לא היה צבא, לא היה אחד פה חי. בזכות הצבא אנחנו חיים. כפירה. 100% כופר. אם לא היינו עובדים, איך היינו מתפרנסים? כופר. הכל זה הפוך מהתורה. התורה אומרת, אני זן ומפרנס לכל. עובד, לא עובד, לומד תורה, את כולם אני מפרנס. גם נכים, גם משותקים, גם אנשים שלא יכולים לעבוד, גם זקנים. אני מאכיל את כולם. בעלי חיים עם עבודה או בלי עבודה. השתדלות צריכים לעשות, התורה אומרת. אבל להגיד, אם לא תעבוד, מה תאכל? זה כופר גמור הבן אדם הזה. הוא לא יכול לקרוא לעצמו דתי, שיהיה ברור. מי שמדבר ככה הוא לא דתי, זה לא משנה, עזבו אותי איך הוא נראה, זקן, כיפת, פאות, שחור לבן, כובע שחור, הכל זה תחפושות. בן אדם שמדבר כאלה דברים הוא כופר, כופר, כמו אחד שמכחיש שיש בורא לעולם. יש כאלה כופרים שאומרים, חיה ותן לחיות. אנחנו דתיים, נהיה דתיים. אלה רוצים להתחתן גבר עם גבר, מה זה ענייננו? גם זה כופר. תורה אומרת, וביארת הרע מקרבך. חייב לשרוף לך הלב שאתה רואה שני מתואבים עומדים להתחתן. הלב שלך צריך לשרף. ברגע שאנשים עושים צחוק מהשם ועושים צחוק מהתורה, אתה צריך לשרף. יש כאלה דתיים עם כיפה, עורכי דין פליליים. איך אפשר כזה דבר? אסור לדרוך בבית משפט חילוני. אסור להיכנס לשם, אסור לשים שם מזוזה. זה יותר גרוע מלהיכנס לכנסייה. לדרוך בבית משפט חילוני זה עבירה דאורייתא. אם טובים אותך אין לך ברירה, אז אתה אנוס. אם לא הכניסו אותך למאסר, אתה אנוס, אתה בא בעל כורכך. אבל שאתה תתבע מישהו, הרב עובדיה יש לו תשובה שלמה על זה, שהדיינים הם רשעים וכופרים גם אלה עם הכיפות. ומי שהולך על פי פסקי השופטים הארורים האלה, הוא מבזה את השם. הוא נותן להם כוח נגד התורה, כי החוקים שלהם ב-99% זה ההפך מהתורה. ולא רק זה, גם אם שופטים לך בבית משפט שלושה שופטים עם כיפה על הראש, והם פסקו בדיוק כמו שהתורה הייתה פוסקת, וקיבלת את הכסף מהשני שטבעת אותו, זה נחשב לך 100% גזל מדאורייתא. אתה תחזור על זה בגלגול ותהיה עבד של הבן אדם הזה. אפילו שהוא היה באמת חייב לך את הכסף. כיוון שהוצאת את הכסף הזה ממנו בבית משפט בערכאות של גויים כופרים, או במשפט של גויים באמריקה בבית משפט חילוני, אז אתה כופר ואין לך חלק לעולם הבא. זה נקרא מויסר, מוסר. מי שהולך לבית משפט חילוני ולוקח לשם יהודים, הוא כופר. קל וחומר מי שעובד שם, עורך דין או שופט. קל וחומר שופט עם כיפה על הראש, הוא גם כל שנייה נכשל בחילול השם. לכן אסור אפילו מזוזה לשים שם. אני לא מבין איך שרבנים מזמינים אותם לבניין החדש שבנו לבית המשפט, בעיר כך וכך. מה אתה הולך לשם? זה חוקי סדום. שם מחתנים גברים עם גברים. שם אין בעיה. שם בחור חרדי שאשתו חזרה בשאלה, והיא רוצה להעביר את הילדים לבית ספר חילוני ולרצוח את הנשמה שלהם, השופט פוסק למענה. מה, אכפת לו מהדת? אכפת לו מהשם? אכפת לו שהילדים... היא הלכה עכשיו ברכה לבעלה החרדי עם גוי פורטוריקני. זה קורה כל הזמן, הדברים האלה. איזה גוי תפס איזה חרדית קלת דעת, פיתה אותה במתנות ובמילים, בעלה עסוק בתורה וזה לא היה לו כל כך זמן בשבילה בטיפשותו, הוא שכח על מה הוא התחייב בכתובה, ואשתו התחילה להתפרפר עם הגוי הפורטוריקני, הספרדי הזה, המקסיקני, ויום אחד היא חוטפת את הילדים ובורחת איתו, ועכשיו באים לבית משפט, החסיד הזה בא לבית משפט, ומה השופט היהודי יפסוק? אין שום בעיה, תעבירו את הילדים לבית ספר נוצרי, שיהיו עם האמא. הבנתם?
אין בכלל, אין פה, אין דין אחד שהם דנים היום שלא מכעיס את הקדוש ברוך הוא. לכן אתם רואים שאנשים עם כיפות הם הרשעים הכי גדולים בעולם, ומי שעוד לא השתכנע, מה אתה צריך אותי? מה אתה עיוור? תסתכל על מתן כהנה, זה אנטיוכוס. תסתכל על בנט, בנט באותיות אטבש זה שטן. זה השטן בהתגלמותו זה. זה בן אדם שרצח פה את כולם, אנס פה את כולם, רימה פה את כולם. בן אדם שלא קיימת בו גרם של בושה, אין לו מצפון, אין לבן אדם הזה בושה. לפני כמה ימים הוא הצביע נגד גירוש משפחות של מחבלים. אחרי 20 שנה שהוא נבח, התמי השקרן הזה, המחבלים יש להם פה פיקניק, ביבי עדין מדי, הממשלה לא מספיק ימנית. בשביל שישב על הכיסא הליצן הזה, הוא מוכן שהמדינה תישרף. יש פה שאין יותר גדול ממנו? אני לא צריך להגיד לכם, תבדקו בתורה מה העונש של בוגד. לא תאמינו מה כתוב לעשות לבוגדים. תסתכלו בתורה, וזה עוד שם כיפה על הראש. איפה, עד איפה הגיע הטמטום הזה? זה בן אדם שאפשר להכניס אותו למניין? מי הוא השוטה שיחשיב אותו במניין, בוגד כזה? זה הוא לא משלים מניין בכלל. אסור לתת לו עלייה לתורה, אסור להגיד לו שלום. הבן אדם הזה הוא מוסר, אין לו עולם הבא, הוא מוסר, הוא בוגד בעם ישראל. הוא נתן את המדינה לאחים המוסלמים שמצהירים שהם רוצים לשחוט אותנו. רק בגלל שהוא רצה לשבת בכיסא. לא אכפת לו שישרף הכל פה. שכל הכסף של יהודים מסכנים שעובדים מהבוקר עד הלילה, מרוויחים כמה אלפי שקלים, חצי מזה הולך למוסלמים האלה שרוצים לשחוט אותנו. זה לא מזיז לו. הוא גם בעד הומואים שהתחתנו. הוא אמר את זה לעומרי כספי ברעיון. שאני בחר, אני אקדם חוקים למען הלהטבים. איזה בן אדם עם כיפה על הראש מקדם אנשים שהעונש שלהם בתורה זה עונש מוות בסקילה וקראת? איזה דתי יכול להגיד כזה דבר? שם לחסר דתות ליצן שלא יודע לקרוא אפילו, לא יודע משנה אחת בחיים שלו, שהוא רוצה לעשות רפורמה בכשרות, שנוכל פה שפנים ושרצים. שכל הומו אמריקאי רפורמי יהיה לו כשרות פה. רוצה לעשות לך חצי מהכותל לרפורמים שמתחתנים עם כלבים ועם כל מיני אחרים. אלה אנשים ששמים כיפה על הראש, תגידו לי. פעם היה פה אחד אברהם בורג עם כיפה על הראש. לא קם יותר רשע ממנו במאה השנה האחרונות בעולם. והולך עם כיפה על הראש. ראיתי פעם שהוא צועק באיזה הפגנה, לא רוצים פה דת! לא רוצים פה איראן! חייבים להפריד את הדת מהמדינה, והוא צועק עם כיפה על הראש. עבר כבר את לפיד ואת ליברמן. מה בדיוק אתה שם כיפה על הראש? שמעתי שהוא התנצר הנבל הזה. שומעים רבותיי? האנשים הכי רשעים היום בכנסת זה אנשים עם כיפה על הראש. שלא יהיה לכם ספקות בזה. הרבה מאוד אנשים במדינה הזאת עם כיפות, הם לא מצטרפים למניין. אי אפשר לקלול אותם. אתה לא יכול לקלול אותם במניין. יש לך עכשיו 8 אנשים, נכנסו הדתילונים הארורים האלה עם האידיאולוגיה הכפרנית שלהם. אי אפשר להוציא ספר תורה לפי ההלכה. אתם יודעים כמה הלכות אנחנו עוברים יום יום? במניינים קטנים, אתה נותן לאנשים שלא מצטרפים למניין להשלים לך מניין. מחללי שבת במזיד, הם לא משלימים מניין. עכשיו בא לך איזה אחד שנשוי לחבר שלו, קורא לעצמו מודרן אורתודוקס. שני גברים חיים בדירה, יש את הדברים האלה באמריקה. יש לו כיפה על הראש וחי עם הבעל שלו. ועכשיו הוא אומר, אבא שלי נפטר, I have a your sight. יש לי אזכרה, אני רוצה להיות חזן. אתה יכול להתפלל במניין שהטמא הזה יהיה חזן, שבתורה כתוב שצריך לסקול אותו ולקרות את נשמתו לעד ולעולמי עולמים. הוא יכול להיות העורך דין שלנו. השופט במרומים רואה כזה אדם טמא, שהוא בא להיות השליח ציבור. עוד מעט הוא גם ירצה להיות חזן ביום כיפור. הבנתם רבותיי מה קורה פה? בקיצור, אני אומר לך, אני לא יודע מי זה הדוקטור הזה. יכול להיות שהוא מאלה שהיה יוצאים מן הכלל. אני מכיר, היה לי שכן, דוקטור, רופא אור, הוא היה צדיק גמור, משקפה נכונה, בן תורה, כל הבנים שלו רבנים, אבל הוא היה באוניברסיטה. אבל ברוך השם, אותו האוניברסיטה לא קלקלה, אבל זה היה לפני 40-50 שנה. זה לא היה כזה גרוע לפני 50 שנה האוניברסיטה. היום זה נהיה סדום ועמורה פי אלף.
היום לשבת 5 שנים באוניברסיטה זה חזקה שאתה יוצא משם קרשה, כופר, שונא השם. באנו מהקופים, כולם שווים, אין בעיה להתחתן עם הגויים. מה? אבל התורה אומר, אז זה היה פעם. העיקר קוראים לעצמם דתיים. לכן חזקה שעשית את המעשה הנכון. עוד שאלות, כן. רגע, רגע. כן. נכון. א', מלבד המחאה שדיברתי עליה, שהלוואי שיהיה לנו יום אחד את הכוח לעשות את המחאה, אנחנו, כל אדם ואדם צריך לפשפש במעשינו. תדעי לך, הרב בן ציון אבא שאול אמר לפני 30 שנה, כולנו חושבים שכל הצרות באות מהחילונים. חללי שבת, אוכלים טרף, כל מיני דברים, גזל, כפירה, לא מתפללים, לא זה. אז הם מביאים עלינו את כל הצרות. ההפך, הוא אמר. כל הצרות בא מאיתנו, מהחרדים והדתיים. למה? כי הקדוש ברוך הוא מהם כבר לא מצפה כלום. מה הם מבינים מהחיים שלהם? הם לא יודעים מה תכלית החיים. רוב החילונים פה בארץ לא יודעים מי זה אברהם אבינו אפילו. שאלי אותם מי היה נוח, הם לא יודעים. כלום. בחיים שלהם לא פתחו ספר. עברית הם לא יודעים לקרוא. פעם אחת בחיים לא החזיקו גמרא ביד. פעם אחת בחיים לא החזיקו שולחן ערוך או רמב"ם ביד. כלום הם לא יודעים. שאל אותם מה כתוב בתוך המזוזה, הם לא יודעים. כלום! שאל אותם ממה מכינים תפילין, הם לא יודעים. גויים, נוצרים וערבים יודעים הרבה יותר יהדות מהם, מהחילונים של היום. אז מה השם צפה מהם, תגידו לי אתם. איזה כלים יש להם? זה גדל בתל אביב, זה גדל בקיבוץ, זה גדל בכל מיני, בחיפה. הכילו אותו שרצים מגיל אפס, ההורים שלו. אז מה? כל היום שטיפת מוח להיות הומו עשו לו בבתי ספר. אחד כזה השם מצפה ממנו למשהו? ממי השם כן מצפה? מהחרדים, מהבעלי תשובה, מאלה שהיו בזבל ויצאו משם ויודעים כמה זה מתואב וממשיכים להיות רשעים. על אלה יש דין קשה. אלה שגדלו בישיבות, אלה שגדלו בתורה, אלה שיודעים שיש בורא לעולם, אלה יודעים את האמת ומשתפים פעולה עם השקר. זה מה שכתוב בחז"ל, עושים מעשה זמרי ומבקשים שכר כפנחס. פנחס הוציא להורג את זמרי בן סלו שהלך עם גויה, הכניס אותה לאוהל, וכולם עמדו ובכו, לא כמו היום. מזל טוב, מה אכפת להם שהוא מתחתן עם גויה, שיהיו מאושרים, כל הטיפשים האלה בתגובות. מזל טוב, מזל, מתחתן עם ערבייה, מזל טוב, מאחלים לכם את כל העושר שבעולם. חצי מהמטומטמים האלה שמגיבים זה אנשים עם כיפות על הראש, או שהיו בישיבות. כן, תתפלו. אני פעם קיבלתי הזמנה. מיטה, לא זוכר איך קראו לה, ומחמוד. בראשון לציון. איך השם שלה היה? של הבחורה, מיטל ומחמוד, בחיר ליבה, מתחתנים בראשון לציון. באולם, שולחים הזמנות, מיטל ומחמוד. עכשיו תשמעו טוב, אני, היה לי באותו זמן בדף פייסבוק בערך 100,000 איש, 96,000 איש. שמתי בדף הזה של הפייסבוק, 96,000 איש, שמתי רק את התמונה של ההזמנה, אני מכיר את השמאלנים האלה, אני יודע איך הם שונאים תורה. ודאי שהם לא ישתפו איתי פעולה, כן? אז כתבתי בעדינות. מה כתבתי? פעם לאנשים היה בושה. היום גם כבר הבושה עבדה. כלום לא כתבתי. לא כתבתי מחשימם, לא כתבתי חוצפה, שתמותי. שום דבר בסגנון הזה. מה כתבתי? פעם היה בושה. פרסמתי את ההזמנה שהם פרסמו. מה לא בסדר בזה? הם מפרסמים, הם לא מתביישים. אני לקחתי את מה שהם פרסמו, שמתי אני בדף שלי את התמונה של ההזמנה, וכתבתי, פעם היה בושה, היום גם זה כבר לא נשאר. זהו. סגרו לי את הדף פייסבוק. אחר כך הם אומרים, חופש הביטוי! שמאלנים, אצלם יש חופש ביטוי? איזה חופש ביטוי? מילה הם לא נותנים לך להוציא. רק מה שהם רוצים, הרשעים יהיה פה. הפכו אותנו לבשר תותחים. אתם יודעים, אני אגיד לכם מה הסוד. עד לפני 12 שנה, הם היו משקשקים מהחרדים, השמאלנים. שקשקים. חרדים היו עושים להם פרעות בבר אילן,
כל שבוע לשבתות, אבנים, שורפים צמיגים, מבהירים את ירושלים. הם היו משקשקים, הם לא רצו להתעסק איתם. כמו שהיום הם רועדים מערבים, והם רק כל הזמן תומכים בהם, וחלילה שמישהו יגיד איזה משהו נגד האסלאם, מה השתגעת? גזען? אבל חרדים רוצחים אותם יום ולילה. אתם יודעים איך זה נהיה? אני אגיד לכם איך זה עובד. לפני 12 שנה התחילו לצוץ קולות בעולם החרדי של כל מיני רבנים למיניהם. זה לא הדרך, אלימות זה לא הדרך, ההפגנות האלה לא יובילו לשום דבר, דרכי נועם, מספיק כבר להפגין. מספיק להפגין, הפסיקו ההפגנות. שמעו לאותם רבנים. מהרגע שהחרדים נכנסו לבתים שלהם וישבו ושתקו, מה הם עשו? עברו להתקפה. עד עכשיו הם היו במגננה, שנים. פתאום ראו החרדים, נהיו החומרים עדינים, אין יותר הפגנות, אין יותר אבנים. מה עשו? עברו להתקפה, כמו בכדורגל. קבוצה אחת מתקיפה, הקבוצה השנייה חצי שעה רק מתגוננת. ברגע שאלה הפסיקו להתקיף, התעייפו, אלה שהיו במגננה עוברים להתקפה. כולם יודעים את החוק הזה שההגנה הכי טובה זה התקפה. שאתה מתקיף את היריב, אתה לא צריך להגן כי אין לו זמן להתקיף, הוא במגננה. בקיצור, מהרגע שהחרדים הפסיקו עם ההפגנות ועם המחאות, 12 שנה שותים לנו את הדם בלי הפסקה פה בתשקורת, בכל מקום ומקום, בתי משפט, בגץ, כל הערוצי התומה, ברדיו, בעיתונים, באינטרנט, בפייסבוק, יום ולילה, ובתוך 12 שנה דרדרו פה את הארץ, מה שבאלף שנה לא עשו, עשו פה ב-12 שנה. ההידרדרות היא נוראית, שימו לב מה קרה פה בשנים האחרונות. למה? איך שהחרדים שתקו, הפסיקה המחאה, הקדוש ברוך הוא קבר אותנו. כבר לא מפריע לכם שמחללים פה שבתות בירושלים עיר הקודש? לא מפריע לכם שעולים לכאן 200,000 מתואבים ערומים עם דגלים של כל מיני סוטים? נכנסים פה ליד הכותל, אצלי בתוך בית המקדש, לא מפריע לכם. כל אחד יושב בבית שלו עם המסגן והחימום, עולם כמנהגו נוהג. ברגע שהפסקנו למחות, שברוך הוא מחק אותנו. איך אמר הרב מזוז לפני חודש, גדול הדור של הספרדים היום? איבדנו את הזכות לשבת פה בארץ. משפט נוראי זה. לא מפה שלי יצא, זה מפה של גדול הדור. איבדנו את הזכות, רואים את זה, המדינה נהייתה רובה גויים, שונא השם. איבדנו את הזכות לשבת בארץ. חורבן בית שלישי בימים אלה, רבותיי, עכשיו בימים אלה. שלא יהיה לכם אי-הבנות. כל מה שאמרתי לכם פה הלילה זה מיליארד אחוז אמת. לא היה פה סילוף של גרם אחד של האמת. ואם מישהו חושב אחרת, שירים את היד ויגיד לי מה אמרתי פה הלילה שזה לא אמת. עם כל הכאב שבדבר. נכון שאתם לא רגילים לכאלה דרשות. נכון שאף אחד לא מדבר ככה היום, אני מבין. כולם פוחדים. פוחדים מהרשעים האלה, הרשעים סותמים פיות. סותמים, יכולים גם להעלים אותך. יכולים להעלים אותך. באמריקה, השמאלנים, מה הם להעלימים אנשים? ה-CIA יכול להעלים אזרח אמריקאי שלא מוצא חן בעינה. פתאום הוא נעלם, לא יודעים איפה, תאונת מסור. בום, מתרסק לו המטוס. אביגדור ליברמן, שלושה אנשים שהיו אמורים להעיד במשפטים שלו נעלמו. לא יודעים איפה הם. או שמתו, או שהבריחו אותם לחוץ לארץ, או שלא יודע, העבירו אותם מקום והחליפו להם שם. כנראה שהם קיבלו איום, אף אחד לא בא להעיד. כמו במאפיה, בארצות הברית, אם יש עד, אין כזה דבר שהוא יחיע עד המשפט. ה-FBI מחביאים אותו באיזה דירת מסתור, בסוף הם מגיעים אליו. ברגע שהם חסלים את העד, או מאיימים עליו, או חוטפים לו איזה ילד, אם אתה תעיד נגד, תשכח מהילדים שלך, אז גמרנו, אז הלך המשפט, מגיע העד למשפט, אומר אני חוזר בי, לא ראיתי כלום. אין מה לעשות, כולם יודעים שהוא מאוים, ואין מה לעשות. ולזה נתנו לשמור על הקופה הציבורית. כל העברה בנקאית אליו $3 מיליון. אני אגיד לכם, עכשיו יש איזה עשיר, רוצה לעזור לאיזה תלמיד חכם. רוצה לשלוח לו מספיק כסף כדי שיוכל סוף סוף לקנות דירה. לחכם הזה יש 10 ילדים, גר בסחירות. העשיר החליט, אני יש לי ברוך השם הרבה כסף, אני אעזור לגאון הזה, שאחד שמוסר נפש על התורה. רק העשיר הזה יש לו עסקים בארצות הברית. עכשיו הוא רוצה להעביר את המקדמה לדירה מארצות הברית לפה, אי אפשר. לא נותנים להעביר את הכסף.
תביא לנו מכתב מהעורך דין, תביא לנו מכתב מהרואה חשבון, תביא לנו מכתב מהמנהל בנק, תביא לנו מכתב שהכסף הזה מדווח בארצות הברית ששילמו על זה מיסים, והם לא רוצים שתעביר את הכסף. אתה לא יכול לעשות העברה בנקאית, לא נותנים, אבל ליברמן, שום בעיה, $3 מיליון, בשנייה עובר לו לחשבון, מה הולך פה? לא נותנים לך להעביר $10,000, ועדות חקירה יש פה, ממררים לך את החיים. אני שלחתי פעם כמה אלפים למישהו, חזר לי למחרת הכסף. אומר, הבנק שלי לא מסכים לקבל, לא יודעים מה מקור הכסף, רועדים מממשלת ארצות הברית, אבל הוא והבת שלו, אין שום בעיה, מיליוני דולרים חופשי, זורמים להם לחשבון, עשו כתבה פה בטלוויזיה על זה. מראים איך הוא הולך לקפריסין, מקבל במזומן $3 מיליון. שום חקירה. בואו נראה אחד מכם יחזיק ביד שלו $3 מיליון, אם הוא אי פעם יצא מהם, מהשלטון הקומוניסטי בולשיביקי שיש פה. בואו נראה. תלך, תספר למישהו פה שאתה יש לך בבית, $3 מיליון במזומן. תראה תוך כמה שניות יבואו אליך מלהב 433. בוא, אנחנו צריכים לדבר איתך. גמרו לך על החיים. ואל תדאג, אתה כבר נופל ביד שלהם, גם אם אתה נקי כמו שלג, הם כבר ידביקו לך משהו. הם לא עובדים בחינם. ידביקו לך משהו, אל תפחד. ימצאו לך כבר משהו. אין, אי אפשר עליהם. אתה לא יכול. אז זה מה שקורה פה היום, שלטון של רשע ושקר. אז מה אתה חושב? כמה זמן הקדוש ברוך הוא יישב ויחכה? תסתכלו בהיסטוריה, בסוף ימחק את כולנו פה, רבותיי. זה הכאב שלי על הצדיקים, איך אברהם כאב לו? מה, שגם הצדיקים ימחקו יחד עם הרשעים? והאנשים שכן רוצים, אם הם לא מוחים, הם נתפסים באבון. מי שלא מוחה נענש. ראיתם על הגויים האלה? כל שכם מתו. בגלל שהם לא מחו בשכם בן חמור. אם הם היו באים ואומרים לו, תתבייש לך פושע, מה אתה חוטף ילדה ואונס אותה וקולה אותה וזה, אתה חייב לעמוד למשפט, לא היו נוגעים בהם. בגלל שהם ראו את העוולה ושתקו, כולם מתו. וזה גויים. ואנחנו עם הנבחר, זה הרבה יותר חמור. כשאתה רואה מצעדי תועבה פה ועובר לסדר היום, ביודעין שהקדוש ברוך הוא כל כך שונא את הזימה הזאת, וילדים חילונים מסכנים יוצאים לבית הספר בבוקר ורואים אותם צועדים על עגלות בלי בגדים ועושים כל מיני מעשי סדום אחד בשני. אחד חילוני מתל אביב כתב לי, אמר לי, אני ואשתי התחלנו להתחזק, בימים שהם צועדים הרשעים האלה אני לא נותן לילדים שלי ללכת לבית ספר, אני יוצא מהבית חשכו עיניי. כל מיני אנשים שעשו ניתוחים לשינוי מין, כל מיני חולי נפש, כל הזוהמה האנושית, כולם בפרצוף שלי עוברים מהרחוב שלי. אני מתעלף מגועל. תאר לך שהילדים שלי יראו אותם. אלה שולטים לך פה במדינה דרך אגב. כל התוכניות טלוויזיה, הם מעצבים את הכל, הם הצלמים, הם המאפרים, הם כותבים את התכנים. אמר לי פה איזה אחד, שהוא היה בתוכנית של מוזיקה, אחד השופטים, מוזיקאי, שאני קצת הצלחתי לחזק אותו. אמרתי לו, אני לא מבין אותך, אתה יושב עם כל הרשעים האלה, שזה כבר בעיה, אבל לפחות שאתה שם, למה אתה לא אומר קצת דברי תורה? קצת מוסר? הרי אתה אחד שאוהב אמת. אומר לי, מה איתך אתה? כל מה שאמרתי אי פעם הם חותכים. הוא אומר לי, אתה יודע מי שולט שם בתוכניות? אם אתה תיכנס לחדר הלבשה, תראה איזה אנשים מוזרים יש שם. גבר זה אישה, אישה זה גבר, אתה לא יודע מי נגד מי שם. אומר לי כל מילה, אני אומר, הנחתי היום בבוקר תפילין, הם חותכים את זה בעריכה. יא, או, הסלבריטי הניח תפילין, אז בוא גם אנחנו נניח תפילין. הם מורידים את זה, חס וחלילה, אולי כמה חילונים יתחילו להניח תפילין, כי זה הגיבור שלהם. הבנתם מה הולך פה? והם אומרים, חופש הביטוי. איזה חופש? חופש ביטוי יש רק לערבים, רק לשמאלנים, רק להומואים, אבל שום דבר, לא לימנים ולא לחרדים וגם לא לדתיים. אלא אם כן הדתיים הם הרשעים הכי גדולים, כמו בנט וחבריו. אז יש להם אחלה חופש ביטוי. שבנט כביכול הימני נכנסו בו יום ולילה, עכשיו הוא יכיר התקשורת. למה לא מדברים על אשתו של בנט מילה רעה? בנט הוא הגיבור שלנו. הוא הגיש לנו את המדינה על מגש, מה ש...
20 שנה נלחמנו בביבי, בשנייה בנט עזר לנו. הוא לא, מה פתאום, הוא לא ימני. הוא הגיבור שלנו. את הטמא הפכו לטהור, את הטהור הפכו לטמא. זה מה שכתוב. מצדיק רשע ומרשיע צדיק, תועבת השם גם שניהם. פסוק יש. מי שאומר על הרשעים שהם טובים והם צדיקים, ואומר על הצדיקים שהם לא טובים, שניהם תועבה בעיני השם. הבנתם? בעזרת השם הרבותיי, אני מקווה שזעזעתי אתכם קצת. נסעתי 4 שעות עד לפה בשביל לזעזע אתכם. אבל לא דיברת הרבה. יש עוד שאלות? אנחנו רק סיימנו את המבוא, מה עכשיו? עכשיו מתחילה הדרשה, הנה בבקשה. מה אנחנו יכולים לעשות? היא שאלה, לא שמעת. לא, ולא ענית לה. עניתי. אנחנו חייבים לפשפש במעשינו ולמחות ככל שביכולתנו. איך למחות? אמרתי לך איך למחות. בכל דבר ודבר, לא להתבייש מהם. אם תתבייש לך, מה שאתה עושה זה פשע נגד בורא עולם. כל אחד ואחד, תגיד לו את האמת בפנים, אתה לא צריך לפחד ממנו. אין מה לפחד. אתה יודע, באמריקה יש אנשים תומכי טראמפ, הם פחדו לדבר. בעבודה. אומרים, אני רק אומר שאני תומך בטראמפ, מחרימים אותי פה כל השמאלנים. אותו דבר קורה באמריקה. רק פה זה יותר גרוע. גם באמריקה יש את הדברים האלה. יש אנשים תומכי טראמפ, אבל בסתר. משחקים אותה שמאלנים. הבנת מה קורה פה? עוד שאלות? בבקשה, בסוף. היום זה נשמע מיוחד. איך אנחנו היום כולם קמים, ומה היה במשך 15 שנה שהאמין שלה? למה הדברים האלה באמת לא ניסו לתקן אותם, ויש פה שם רבנים, ויש פה שם חברי כנסת דתיים, חרדים וכולם? מה, איפה היו? אני אגיד לך למה. אתה שואל שאלה טובה. 20 שנה ביבי היה בשלטון, החרדים ישבו בשלטון, והמדינה רק הלכה והידרדרה מדחי אל דחי, גם בתקופת הימנים. לא השתפר פה המצב מאז שבגין עלה לשלטון ועד היום, המצב היהודי הרוחני הלך להידרדר מיום ליום. זאת עובדה. עכשיו זה מדרדר הרבה יותר מהר בשישה חודשים האחרונים. זאת אומרת, 10 שנים בתקופת ביבי, עכשיו זה 6 חודשים. אבל בכל המקרים היה הידרדרות, 1,000,000% מסכים איתך, אבל אני אסביר לך למה. הפוליטיקאים במדינה הזאת הם בובות. אין להם שום כוח. מי ששולט במדינה זה הכנופיה של הרשעים של הבגץ. אהרון ברק השתלט על המדינה. מפיונר, שופט בבגץ, הכניס את כל הכנוניה שלו, כל הסוני השם, ערב רב. השתלטו פה על המדינה, הוא המציא מושג, הכל שפיט. אנחנו נכתיב לכנסת מה שאנחנו מאמינים, השמאלנים, הערב רב. מאותו רגע, אתה רואה, כל חוק שהימנים ניסו להעביר, בשנייה הם מבטלים. זאת אומרת, אין ערך לממשלה, סתם. ביבי היה בובה, והחרדים היו בובה, והכל היה סתם בלבולי מוח. הם בסופו של דבר שולטים במדינה. הבנת? אז גמרנו. זה בדיוק מה שהגמרא אמרה. ואין לנו על מי לסמוך, אלא על אבינו שבשמיים. ועל אבינו שבשמיים אנחנו יכולים לסמוך אך ורק בתנאי שאנחנו עושים את רצונו. אם גם אנחנו מכיסים אותו, אז איך נסמוך עליו? אם הוא רותח עלינו, הדתיים, החרדים, רותח עלינו, העיקר נגיד סיסמאות, אנחנו סומכים על השם. על מה בדיוק אתה סומך על השם? אתה קנאי להשם? אתה 100% ישר? אתה מתפלל בדבקות? אתה מתלבש כמו יהודי? אתה זרקת את הטלוויזיה הטמאה ואת האינטרנט מהבית? לא. אז מה בדיוק גורם לך לסמוך על השם? מה? אם אני טוב לאבא שלי, כל חיי שירתי אותו, ובסוף הוא צריך להחליט אם להשאיר לי ירושה או לא, אז אני סומך עליו. הייתי איתך טוב, סביר להניח שתיתן לי משהו יפה. אבל אחד שמרד באבא שלו כל החיים, אומר אני סומך על אבא שייתן לי מיליונים. על מה בדיוק? הוא יעדיף לתת את זה לישיבה, למה שייתן לך? מה עשית אתה בשבילו? הנה עכשיו הייתי פה בארץ, באה לה איזו אישה אחת, שהיא כבר מדברת איתי שנה על הנושא באימיילים. יש לה 2 בנים, אחד צדיק, אברך עם 11 ילדים, והשני דתילוני, כופר, רשע, שהתחתן עם רפורמית,
מאלה ששמות כיפה על הראש ויש להם השם ירחם השקפה של, אני לא רוצה להגיד לך של מה. והיא רבה עם הבן הזה, לא דיברו כמה חודשים. יום אחד הבן הזה יוצר איתי קשר. הוא יודע שאני כביכול היא מקשיבה לי, שאני אשכנע אותה להשלים איתו ועם אשתו. ואני, ב, איך אומרים, בנדיבות ליבי, אמרתי לה, בואי נראה. אני אדבר איתו, אני אגיד לו, תשמע, תראה, אשתך עושה כל מיני דברים, ומכיס אותה, והיא אישה חרדית, אמא שלך. היא לא יכולה לראות את ההתנהגות השמאלנית הזאת. לא, היא מגזימה, זה, אנחנו, אין לנו שום כוונה לפגוע בה. קיצור, עשיתי שלום ביניהם. השלום הזה החזיק בדיוק שבוע. אחרי זה עוד פעם התפוצצה, היא לא יכולה לראות אותם, איך שהם מתנהגים. עכשיו היא באה אליי, היא אומרת לי, אני הולכת השבוע לכתוב צוואה. להשאיר את כל הכסף שלי, אישה מבוגרת. אני רוצה שתגיד לי סופית מה לעשות. אני לא יכולה להסתכל עליו, קל וחומר על אשתו. אמרתי לה, ויש לך עוד ילדים? לא זכרתי, אתה יודע, אני מקבל מלא אימיילים. היא אומרת לי, כן, מה, שכחת? יש לי את הבן הצדיק עם 11 ילדים. אמרתי לה, כולם צדיקים, חרדים, וזה, אומרת, כן. אמרתי, אז מה השאלה? הכל תתני לו. היא אומרת, הכל הכל? הכל. לא לתת פרוטה לשני, לכופר. מה פתאום לתת לכופר כסף? את רוצה שמישהו יציל את הנשמה שלך בעולם הבא? זה הבן הזה והנכדים הצדיקים. מה תתני לשמאלני ולאשתו הרפורמית? שמכיסים את השם כל רגע ורגע, את רוצה להיות שותפה בפשעים שלהם? מי הטיפש שנותן לרשע כסף? שיחלל בזה שבת? שיוכל בזה טרפות? אתם מבינים מה אני אומר או לא? תפעיל את השכל שלך. צריך לתת אך ורק לילדים הצדיקים. ואם אתה רוצה שהילד הרשע שלך יחזור בתשובה, תגיד לו לפני שאתה עוזב את העולם, אני שם לך כסף בצד לתקופה של שנה אחרי פטירתי. אני שם את זה בידי הרב כך וכך, אם הרב הזה יראה שאחרי שנה חזרת בתשובה, נכנסת לישיבה, נהיית בן תורה, תקבל את הכסף. אם לא, הכסף הזה הולך גם זה לאחים שלך, או לאיזה ישיבה. ככה צריך להתנהג. מה? אתה הולך לפי הלב או לפי הראש? חייבים ללכת לפי הראש, לא לפי הלב. הבנתם? למי אתה רוצה לתת לילד? מה, עכשיו יש לך ילד מתחתן עם הבעל שלו. איזה סוטה. עכשיו אתה תקנה לו דירה, מה הוא יעשה בדירה הזאת? איסורי סקילה וקראת כל יום. האבא הזה יצלו אותו בגהני גהנום שהוא נתן לו כסף. עוד הוא יפקה על זה מיליוני שנה. מה נתת לתמי הזה כסף? תחשוב, תפעילו את השכל. אדם שיש לו בן או רוצח, או איזה נרקומן שקונה הרואין כל יום, ייתן לו כסף? אבא אוהב את הבן שלו, מסכן, הוא נרקומן. אוהב אותו, כואב לו הלב, נשבר לו הלב לראות אותו. אבא כזה, צריך לתת לבן הזה כסף? מילא, יקנה לו אוכל, אם אין לו מה לאכול, תלך לסופרמרקט, תיקח ב-20 דולר ליום אוכל. זה כן. שלא ימות ברעב, בסדר. אבל לתת לו כסף מזומן ביד? אפילו תקנה לו טלפון, הוא תוך שנייה הולך מוכר אותו בשביל מנת סם. תקנה לו אוטו? אחרי חודש תשמע שהאוטו נמכר בשישי יקנה סמים לעוד שבועיים. הוא לא שולט במעשיו. איזה אבא פיקח ייתן לאחד כזה כסף? אבל אני אוהב אותו, זה בן שלי. אף אחד לא אומר שאתה לא אוהב אותו. אבל אם אתה אוהב אותו, אל תיתן לו פרוטה. כי בכסף שאתה נותן לו, הולך קונה עוד סמים ועוד שנייה הוא ימות. מעודף סמים. מה אתה חושב יהיה איתו? בקיצור, רבותי, החיים הם לא פיקניק. צריך להפעיל את הראש, בבקשה. יש לנו היום בעיה, יש לנו בלי סוף בעיות. אחת הבעיות החמורות זה נוער נושר. כמובן שנוער שגודל בבתים דתיים וחרדים נחשף לאינטרנט, פה מתחילה הבעיה. ספורט, בחורות, סרטים, מגרה להם את היצר הרע, או שגרים בסביבה לא מספיק חזקה בדת, או שהם לא הולכים לישיבות רציניות מאוד. מה הסיכוי שהילד הזה ירצה להיות עבד השם? הוא מותקף מכל הכיוונים, בחורות, אינטרנט, ספרים, כדורגל, שכנים רשעים, מלא מחללי שבת, משפחה של כל מיני סוטים. איך הילד הזה יישאר? מה הוא יחזיק מעמד? מה הוא הרב עובדיה? בן אדם קודם כל צריך שיהיה לו מזל שהילדים שלו אוהבי תורה. ילד שאוהב תורה, אתה לא צריך לדאוג עליו. הוא כל היום שקוע בתורה, הוא בבית מדרש. יש ילדים ויש ילדים, למשל.
גם אני, אצלי, אני מסתכל לילדים שלי. אלה שאוהבים ללמוד, אף פעם לא היה לי איתם בעיה. אף פעם, כל הזמן בתורה, או בישיבה, חוזרים, בערב, נכנסים לבית כנסת הסמוך, יושבים, לומדים. שבת, הולכים לישיבה, איך אתה הולך? ללמוד. השתבח שמו. ילד כזה לא יעשן, ולא ייגע בסמים, ולא יתכתב עם בחורות, ולא מעניין אותו טלפון חכם, ולא רוצה מחשב, ולא מבקש כלום. מה הוא רוצה? גם אתה רואה, אני מסתכל על הכרטיס אשראי שלי, אני רואה, $5, קרן חסד, $10, תומכי שבס, $18, צ'יקן פו שבס, כל הפעולות שלו תרומות. הוא בא לבית מדרש, בא לו איזה מישהו, נותן לו את הכרטיס, תורם לו, תורם לו, תורם לו. זה ההנאה שלו, קוב ללכת, לעשות שטויות. אבל לעומת זאת, בן שלא אוהב ללמוד, רק מעניין אותו אינטרנט וכדורגל והחבר'ה, פה מתחילה הצרה. מה יש בנות? בנות. אני התלבטתי מה יותר כואב, שבן יורד מהדרך או שהבת יורדת מהדרך. באמת שאלה קשה. הרבה אומרים שבנות זה יותר חמור, זה יותר כאב לב. בת שגידלת, שהיא נפלה בידיים של איזה רשע וכולי, שניהם כואב, ברור. אבל כנראה אולי באמת שאפילו זה יותר כואב שהילדה הידרדרה, הפסיקה להתלבש צנוע ונהייתה מחללת שבת, וגם עברה לגור עם איזה בחור שהוא בעצמו רשע, ואתה יושב ובוכה יום ולילה, ואתה לא יודע איפה הבת שלך, באיזה ידיים היא מסתובבת, שלא לדבר על כל הבנות שחיות פה בכפרים ערביים, עשרות אלפים. ואיך אומרים, זה כתוב בתורה, בניך ובנותיך נתונים לעם אחר, ואתה רואה ועיניך בוכות, והיית משוגע ממראה עיניך. מה אני אגיד לכם? הלוואי שהיה לי תשובות לכל השאלות. אני יכול רק... זהו, אני יכול, בדיוק אמרתי לומר את זה, באמת הנשק הכי גדול זה לבכות יום יום לקדוש ברוך הוא בבכי אמיתי. לא לבכות על כדורגל ועל פרנסה ועל שטויות. על זה לבכות. שאלו את הרב עובדיה, איך כל הבנים שלך יצאו רבנים? הרי יש גם רבנים גדולים שיצאו להם ילדים חילונים. אז איך הילדים שלך כולם יצאו רבנים? התורה לא עוברת בירושה. הוא אמר, כל פעם שהגעתי למשפט ויהיו צאצאינו וצאצאינו, כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך לשמע, טונות של דמעות בכיתי בפסוק הזה. ויהיו צאצאינו וצאצאי צאצאינו, כולנו יודעי תורתך ולומדי תורתך לשמע. שהייתי בפסוק הזה, בכיתי בכל הלב, לשמחו על... תצער אותי בילד שיורד מן הדרך. הגמרא אומרת, בן שירד לתרבות רעה יותר גרוע ממלחמת גוג ומגוג. מלחמת גוג ומגוג ימותו שני שליש מהעולם ב-12 דקות. 5 מיליארד איש ימותו בכמה דקות. וזה פחות גרוע מבן שהיה בן תורה או בת שהייתה צדיקה וירדו לתרבות רעה. זה לא צחוק. בידיים שלנו, המון בידיים שלנו, המון אחריות יש עלינו. נכון. הרב עובדיה יוסף שאלו את הבן שלו, איך יצאתם כולכם ככה? אז הוא סיפר שהאימא, מרגלית, הרבנית, היא הייתה אומרת להם, בזמן שהרב עובדיה יוסף היה לומד, היא הייתה אומרת להם, לכו עכשיו תנשקו את הרצפה מתחת לשולחן שלו, ומלוכים מנשקים את הרצפה, ככה גדלים. כמובן שהדבר הכי חשוב בחינוך זה דוגמה אישית. אני יש לי הרבה דרשות בנושא, תקשיבו להם, ניתן לכם הרבה עצות לחיים. תראו, אני אגיד לכם, לפעמים יש ילדים שיד קשה עובדת איתם, יש ילדים שזקוקים להרבה חום ואהבה ותשומת לב. אז צריכים לדעת את נפש הילד, נכון? יודע צדיק נפש בהמתו. אם הוא יודע את נפש בהמתו, קל וחומר את נפש ילדיו. אז יש ילד שיד קשה עובדת איתו, יש ילד שיד קשה גורמת לו עוד יותר למרוד. הוא גאפתן, אז פנים. הוא לא נכנע. הוא ילך יגור ברחוב אפילו, עם הפושטקים. ועכשיו הוא דווקא ייקח סמים כדי לצייר אותך, בגלל שהלכת איתו ראש בראש. ויש ילד הפוך. פעם, פעמיים צעקת עליו, הוא מת מבושה. כן, אבא, אני מצטער. אני בא לי אחד כזה.
האחד אמר לי, אני יכול להביא את הבן שלי לדבר איתך בשיעור? אמרתי, כן, מה הבעיה איתו? אומרו, יש לו חברה גויה כבר יותר משנה. אז הוא הגיע לשיעור באמריקה, אז באתי, ישבתי עם הבחור, הוא היה בן איזה 22, 3, אמרתי לו, מה יהיה? אתה הרי יודע שאסור להתחתן עם גויים, זה איסור מהתורה, אפילו אם הם אנשים טובים, זה לא קשור. אומר לי, אין לך מה לדאוג, אני לא מתכנן להתחתן איתה. אמרתי לו, אלפים כמוך לא תכננו, והתחתנו בסוף עם החברות הגויות שלהם, והילדים שלהם גויים. זה קורה, זה עובדה. גם הם אמרו, לא, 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 זה רק חברה לפן. I want to have fun. אבל אתה רואה איפה הם גמרו. אומר לי, אבל אני לא כמו אותם. אני לא התחתן איתה. למרות שהיא בן אדם זהב, הלוואי שהייתי יכול להתחתן איתה. אבל אני לא התחתן איתה. אז אמרתי לו, למה? אבא שלך דתי, אבל אתה לא דתי. מה הוא אומר לי? אני לא אעשה את זה לאבא שלי. אבא שלי כזה בן אדם טוב, והוא היה אליי כל כך טוב כל החיים שלי, ואני יודע שזה כל כך מפריע לו, אני לא אעשה לו כזה דבר. ככה אמר לי. מה שלא יהיה, כל אהבתי אליה, אני לא מסוגל לעשות לאבא שלי כזה. זאת אומרת, אם אבא שלו לא היה בן אדם טוב, ולא היה נותן לו אהבה ומסירות נפש ותומך בו והכל, אלא אחד שיורד עליו ומעליב אותו וזורק לו מילים וקמצן איתו ולא יודע מה, מה היה התגובה שלו? שם עליו פס. מה, היא הרבה יותר טובה ממך, מה אני אלך אליך נגדה? אז אתם רואים כמה זה חשוב, דוגמה אישית? זאת אומרת, הוא אמר, אבא שלי צדיק אמיתי, לא בלוף, יעני, אני לא יכול לעשות לו כזה דבר. אבל אם הוא היה מגיע למסקנה שאבא שלו בעצמו זה בלוף, אז מה עוצר אותו? הרי הוא לא אחד שמאמין גדול בתורה. קיצור, דוגמה אישית זה חשוב מאוד, רבותיי. מה שאתה מראה לילד שלך שחשוב לך, גם זה יהיה חשוב בעיניו. תדעו לכם, יושר, לא להיות כעסנים, לא להיות גפתנים, להתלבש צנוע, להתנהג, להיות נדיבים, להיות מכניסי אורחים, להיות בעלי חסד, לאהוב את התפילות, לקום מוקדם בבוקר. אם הילד שלך רואה שאתה קם בעשר, אין סיכוי שהוא יצא דתי זה. אין. רואה את אבא שלו הדתי מתעורר בעשר, לא קריאת שמע, מתפלל בבית שתי דקות. אז מה יצא ממנו? אם האמא מסתובבת בפריצות, שרבולים קצרים, והיא כזה, יעני קוראת לעצמה דתייה, כיסוי ראש מתחיל מפה, שלא לדבר על הפאות האלה של פריס, וחציות מיני צמודות ונעלי עקבים, שני אפרונות תקועים לה בעקבים, אז איזה ילדות יהיו לה? פעם היה לי איזה חבר, הוא היה כל היום במכון כושר, היה נראה מר עולם, ואשתו כזאת כמו דוגמנית תקיקה, ושמר החם איזה פרוצה היא הייתה, היום כבר התגרשו וזה, אבל, אז אני הייתי אומר לה, מה עם צניעות? הרי הם היו שומרי שבת, מה עם צניעות? מה זה הדבר הכי חשוב, מחטיאת הרבים. היא אומרת לי, מה? בעלי כל היום במכון כושר, מסתובב בלי כיפה ברחוב, אתה מצפה שאני אתלבש כמו רבנית? הייתי בא אליו, אמר לו, מה זה אתה, נהיית לי יווני, כל היום מפמפה משקולות, מסתובב ככה עם השרירים, חולצות צמודות, זה דרך של התורה, מה אתה יווני? הוא אומר לי, תראה את אשתי, מה אתה מצפה שאני חרדי? זה כמו המשל בחזל שהיה איזה אחד שהיה לו פרדס. אז הוא רצה לשים שומר, אבל הוא פחד לשים שומר בריא, שלא יגנוב לו תפוזים. אז מה הוא עשה? הביא אחד עיוור עם רגליים, והביא אחד גידם, בלי רגליים, עם עיניים. ואמר, אתה עם העיניים, תגיד לה הוא איפה ללכת ומה להיות, יעני שהם לא יוכלו לגנוב. זה מוגבל, אין לו רגליים, וזה אין לו עיניים. מה עשו השניים האלה? אומרים, תראה, אני לא יכול לגנוב ואתה לא יכול לגנוב. אבל אם נשתף פעולה, נהיה כמו בנט ומחמוד אבס, אז אנחנו נוכל לעשות הכל ביחד. אז שמע טוב, אתה יש לך רגליים, תושיב אותי על הכתפיים שלך, אני אין לי רגליים, ונהפך לבן אדם אחד, אני אהיה העיניים שלך. הבנתם? פעם זה מזכיר לי על הפרדס, אני הייתי בלוס אנג'לס, הזמינו אותי לשבתון של איזו ישיבה, זה נקרא במקום ביג בר, זה נקרא. בר מאונטן. זה דבר מדהים. אתה נמצא בלוס אנג'לס, חום, 25 מעלות צלזיוס.
אתה נוסע שעתיים, כל הדרך עלייה, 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 אתה מגיע להר, שלג. שעתיים מלוס אנג'לס, שלג, רוחות. מקום של, יש שם דובים, קוראים לזה ביג בר. מאוד מעניין. עכשיו, בדרך חזרה, יום ראשון, כל הדרך יורדים מההר, אני רואה בצד שמאל מלא מלא פרדסים של אשכוליות. מאוד אוהב אשכוליות, ובמיוחד אם זה עכשיו מהעץ, בכלל, גדולות כאלה, הסיסיות. אמרתי, איך בא לי עכשיו איזה אשכולית? אני אומר לנהג. אומר לי, מה הבעיה? בוא ניקח אשכולית, כמה שאתה רוצה. כי הם בולטים לכביש, מעבר לגדר, העצים. כתוף. אמרתי לו, אסור, זה גזל. אומר לי, אבל זה של גויים. אמרתי לו, אסור לגנוב מגויים, גזל הגוי, זה איסור. אבל יש לי רעיון. תפנה פה שמאלה, כאילו בצד של הגדר של הפרדס, ותיסע לאט לאט לאורך הגדר, כל הזמן נופלים אשכוליות על הרצפה, הרצפה מלאה באשכוליות. בוא נבדוק. נרים איזה אחת טובה מהרצפה, זה כבר הפקר, זה נפל לרחוב. אומר לי, רעיון טוב. הוא פותח את הדלת, נוסעים לאט לאט לאורך הגדר, מרים אחת רקובה, מרים עוד אחת רקובה, מרים עוד אחת, הם כבר שם חודש נפלו, רקובים כולם, פתאום ירים אחת טובה, כנראה נפלה היום, אתמול. איך שהוא ירים אותה, סגר את הדלת, ווי ווי ווי, בא לנו משטרה עם סירנה. סקיורטי, חברת שמירה. מה אתם עושים פה? אני אומר לו, אנחנו רצינו אשכולית, חיפשנו על הרצפה. אומר לי, תדע לך, אני עקפתי עליכם מהרגע שפניתם. אם הייתם כותפים מהעצים, על המקום היינו עוצרים אתכם. עכשיו תארו לכם, אם יש לי טיסה בערב, חזרה לנו יום, לוקחים אותי לחקירה על אשכולית מסריחה. אמרתי לנהג, אתה רואה מה זה? שאתה חי לפי התורה, אתה ניצל. אתה מתחיל לעשות שטויות, דבר מוליך לדבר. אומר לי, מה, בוא נכתוף, יש לו מיליארד אשכוליות פה לבעל הפרדס. מה יקרה, ניקח אשכולית אחת, זה אפילו לא פרוטה. אמרתי לו, אנחנו לא עושים את זה בשבילו. אנחנו פוחדים מהשם, לא ממנו. הרמנו מהרצפה, והגויים שבאו התפעלו. עוד שנינו עם כיפה, עוד הרווחנו קידוש השם. קידוש השם, צבא הכי גדולה שיש. הרווחנו קידוש השם. איך הם היו מתים לתפוס את השתי יהודים הדתיים האלה גונבים אשכולית. מי יודע, הם לא שמים אותנו בעיתון. אב מזרחי נתפס על חם גונב אשכולית. הדרשן שמדבר על גזל, הוא בעצמו גנב אשכולית. איי, זה היה לפני הרבה שנים המעשה, לא יודע, איזה 8-9 שנים. כמו שאמר רבי, יש הכל העולמות. הבנתם אבל רבותיי? במילים אחרות, נאה דורש, נאה מקיים. טוב, תודה רבה לכם רבותיי, מאחל לכם שבוע טוב וכל טוב. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, רבי חנן.